פרשת השבוע, פרשת ויצא, שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת כל הפצועים וכל החיילים וכל החולים, ובתוכם נועם בן טובה, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה במהרה. ולעילוי נשמת כל החללים, השם ייקום דמם, ולעילוי נשמת רבי שלמה בן שמחה, זכר צדיק לברכה. פרשת השבוע, פרשת ויצא, שנת תשפ"ד, עוסקת הפרשה ביציאתו של יעקב אבינו מדרכו מארץ ישראל לחרן. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. לפני שניגש לעמוד על הפרשה ועל הדברים שנמצאים בפרשה, קודם כל נעמוד על הערה אחת בסייעתא דשמיא. חז"ל הקדושים במדרש רבה בתחילת הפרשה דורשים חז"ל את הפסוק בתהילים: שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ וכולי. את הפסוק הזה, אומרים חז"ל, אמר יעקב אבינו בדרכו מארץ ישראל לחרן. יעקב אבינו יוצא מישיבת שם ועבר, מגיע אליפז, נוטל את כל ממונו של יעקב אבינו וגם את בגדיו, הוא נשאר בעירום ובחוסר כל. זאת הייתה הברירה היחידה להינצל מידיו של אליפז, ויעקב אבינו בעצם בא בלי כלום אל בית חמיב, אל ביתו של לבן, אין לו מה לתת אפילו מתנה קטנה לכלתו. אחד הסיבות שחז"ל הקדושים אומרים שיעקב אבינו כשראה את רחל פעם ראשונה בכה, אומרים חז"ל, זו הסיבה שאיוון שהוא לא הביא לה שום מתנות, והיות והוא לא הביא לה מתנות, זו הייתה הסיבה שהוא בכה. הרגיש יעקב אבינו איזושהי ירידה, איזושהי הרגשה לא טובה. הוא יוצא מבית אביו, אבא שלו, כאשר אליעזר בא לקחת את רבקה, לקח איתו 10 גמלים כדי לתת כל מיני דברים טובים לכלה, ואין לו כלום. הוא בא בעירום ובחוסר כל, הולך אל הבלתי נודע, הולך לבית של לבן, הגולה הראשון שיצא מארץ ישראל לחרן מאבותינו הקדושים. אברהם אבינו, הוא בא בכלל מחוץ לארץ, הוא בא מחרן, אבל הראשון שיוצא החוצה בגיל 77 הוא יעקב אבינו, והוא הרגיש הרגשה כזאת קשה. אמר יעקב אבינו, וכי אני אעבד תקוותי מבורי? כך הוא אמר בלשון של ארמית, אומר המדרש. מיד פתח ואמר, שיר למעלות אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי? שיר למעלות אשא עיניי להרים, אל תקריא אל ההרים אלא אל ההורים. מאין יבוא עזרי? עזרי, הכוונה זה לשידוך, גם השידוך נקרא עזרי, האישה נקראת עזרתו של אדם. מאין יבוא זוגתי? מאין יבוא העזרה שלי? וכמובן שהקדוש ברוך הוא היה איתו עם יעקב אבינו, כמו שנקרא בעזרת השם בפרשה בהרחבה. וישנו כלל שידוע שהקריאה מעוררת את הזמן. היות ויעקב אבינו בפרשה שלנו אמר את המזמור הזה, לכן נהגו בהרבה מקומות לומר לאחר תפילת ערבית, לומר שיר למעלות אשא עיניי להרים. למה? כי יעקב אבינו תיקן תפילת ערבית, והוא גם הראשון שאמר את המזמור הזה, שיר למעלות אשא עיניי להרים, היות והוא אמר את המזמור הזה פעם ראשונה. לכן הוא אומר, זאת הסיבה שאנחנו גם אומרים את המזמור, כי הוא גם סגולה, בעזרת השם, אם חס וחלילה יש מעוכבי שידוך, אז האמירה הזאת של המזמור הזה, זה סגולה, בעזרת השם, לקרב שידוכים. והיות ואנחנו נמצאים בזמן שיעקב אבינו ירד לחרן כדי להקים את ביתו, וחז"ל הקדושים לומדים מכאן שיש אנשים שהשידוך מגיע אליהם, ויש אנשים שהם הולכים לקראת השידור. יצחק אבינו, השידוך בא אליהם, ואילו יעקב אבינו, הוא הלך לקראת השידור. כך אומרים חז"ל. היות והפרשה הזאת היא פרשה של שידוכים, שיעקב אבינו מקים את ביתו בסייעתא דשמיא, ואחד עשר מתוך 12 השבטים נולדו בפרשה הזאת, פרשת ויצא. מכאן, בעזרת השם, תפילה וברכה לכל בני ובנות ישראל, שבעזרת השם יזכו להקים בתים נאמנים בישראל, ויזכו לדורות ישרים ובורכים כמו שבטי קה, ולא יחסר לאף אחד שום דבר, וכולם בעזרת השם יגורו בבתים משלהם, ברווחה ובהצלחה, ויזכו כולם לראות בעזרת השם נחת ושמחה כל ימי חייהם. פרשת השבוע כאמור עוסקת ביציאתו של אברהם אבינו מבאר שבע לחרן. פותחת הפרשה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה.
שלמרות שאתה מסתכל על הפרשה הזאת של יציאתו של יעקב אבינו מבאר שבע לחרן, חז"ל הקדושים מסתכלים בפרשה הזאת מאחורי המסך. יש מה שנמצא בפרונט, מה שנמצא בחזית, ויש דרשות של חז"ל על הפרשה הזאת. אומרים חז"ל, כל הפרשה הזאת עוסקת מאחורי המסך, עוסקת בנושא הגלויות. היות ויעקב אבינו הוא הראשון שיצא לגלות, כידוע לכולם, אז הוא גם נחשב, על פי מה שכותב הרוקח, הוא נקרא ראש לגולים. הראשון שגלה הוא יעקב אבינו. ולכן, היות והפרשה הזאת עוסקת ביעקב שיצא לגלות, עוסקת הפרשה בנסתר, מאחורי הקלעים, עוסקת הפרשה בנושא אחד, בנושא הגלויות. הגלויות הוא הנושא שנמצא מאחורה. כותב בעל הטורים, והמגלה המכות אחריו, ויצא יעקב מבאר שבע, הראשי תיבות של ויצא יעקב מבאר שבע, סופי תיבות ארבע. ויצא יעקב מבאר שבע, סופי תיבות ארבע. מה זה בא לומר? זה בא לומר שהויצא יעקב מבאר שבע, זה התוכנית של ארבעת הגלויות. יעקב הנה יצא, אבל מכאן ואילך מתחיל הסדר של ארבעת הגלויות, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרנה. היציאה שלו היא ההמשכה על ידי ארבעת הגלויות. הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, כותב על יעקב אבינו שהוא נקרא ראש לגולים, ולכן תמצא אותו בהרבה מקומות שמדברים על צרות של עם ישראל, מופיע השם יעקב. למשל בתהילים, במזמור יענך השם ביום צרה, אשגבך שם אלוקי יעקב. שואל המדרש, למה אלוקי יעקב ולא אלוקי אברהם? למה לא אלוקי יצחק? למה דווקא אלוקי יעקב? כותב הרוקח והזכיר את יעקב יותר מכולם, שהוא היה ראש לגולים, שהלך לגלות מצרים. הוא הלך לגלות מצרים, שנאמר, כתוב בפסוק, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם עלו. אז יעקב נחשב כראש הגולים, כך כותב הרוקח. בפתיחה למגילת אסתר, במדרש, מביא המדרש, רבי ברכיה פתח, הוא מביא פסוק בספר ישעיהו, בפרק מ"א, מי פעל ועשה, קורא הדורות מראש. מתחילת בריאתו של עולם, התקין הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מה שראוי לו. מתחילת הבריאה, הקדוש ברוך הוא אמר לכל אדם מה שמתוקן לו, מה שהוא צריך. ומביאים חז"ל רשימה שכל דברים שאירעו פעם ראשונה בבריאה. אדם הראשון הוא ראשון ליצורים, הוא הנוצר הראשון בבריאה, אדם הראשון. קין ראשון לרוצחים, הרוצח הראשון היה קין. הבל ראשון לנהרגים. נוח ראשון לנמלטים, אברהם אבינו ראש לנימולים, יצחק אבינו ראשון לנעקדים, יעקב אבינו ראשון לתמימים, יהודה ראש לשבטים, יוסף ראש לחסידים, אהרון ראש לכהנים, משה ראש לנביאים, יהושע ראש לכובשים, עתניאל ראש למחלקים, שמואל ראש למושכים, שאול לנמשכים, דוד למנגנים, שלמה ראש לבונים, נבוכדנצר ראש למחריבים, אחשוורוש ראש למוכרים, המן ראש לקונים. זה הרשימה של הראשים שנמצאים כאן ברשימה שמביא המדרש באסתר הבא. כמובן, הרוקח לא רואה את המדרש הזה ומכנה את יעקב אבינו ראש לתמימים, הוא קורא לו ראש, למה? ראש לגולים. ואולי, אני אומר אולי, אני לא, הרוקח לא מסביר את דבריו, אבל אולי היה קשה לו, מה שהמדרש אומר, שיעקב אבינו הוא ראשון לתמימים, היה קשה לו שאלה, למה ראשון לתמימים? התמים הראשון שמופיע בתורה מופיע אצל נוח. נוח נאמר אצלו, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו. אז זה נוח, הוא הראשון. אצל אברהם אבינו נאמר, יתהלך לפניי ויהיה תמים. גם שם נאמר תמימות. אז למה אתה אומר על יעקב אבינו שהוא ראשון לתמימים? יכול להיות, אני אומר ייתכן, לא שמצאתי מישהו שמבאר את זה, אבל ייתכן שפשוט מאוד, בגלל זה הוא כתב שיעקב אבינו הוא ראש למה? הוא ראש לתמימים. במקום תמימים הוא כתב ראש לגולים. הוא הראשון שיצא לגלויות. אותו דבר, כותב הרוקח בספר השם שלו, כותב הרוקח, מי ייתן מציון ישועת ישראל, יגל יעקב ישמח ישראל. הוא אומר, מה כתוב פה? היות ויעקב אבינו הוא הראשון לגולים, לכן נאמר, אנוכי ארד עמך מצרימה, אנוכי הלכה גם עלו. לפיכך, זכר יעקב ראשונה. אותו דבר גם תמצא בפרשת בחוקותיי, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, וארץ אזכור. למה יעקב ראשון? אז רש"י כותב כי יעקב יותר קרוב אלינו.
היות ויותר קרוב אלינו, לכן הוא מופיע ראשון. אבל מה שאומר כאן, אומר הוא מופיע ראשון, כי הוא זה שמסמל את הגלויות, הוא הזה שהסמל לכל הגלויות. כך כותב הרוקח בכמה וכמה מקומות. אותו דבר הוא מביא גם בביאור להושנות, שאנחנו אומרים הושנה, בני עדות אשכנז, אומרים בהושנות, אום אני חומה, הושנה, אום אני חומה, הושנה, ושם באות קוף כתוב, הושנה קהילות יעקב. שואל הרוקח, למה קהילות יעקב ולא קהילות אברהם ולא קהילות יצחק? למה דווקא קהילות יעקב? אומר הרוקח, על שם יעקב שהיה ראש לגולים, ונאמר, ואנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי עלך גם עלו. כך כותב גם הרוקח בביאורו להושנות. אז ממילא יעקב אבינו מסמל את הגלויות, ויוד ויעקב מסמל את הגלויות, לכן אומרת התורה, ויצא יעקב מבאר שבע, כותב בעל הטורים, הסופי תיבות זה ארבע, כי יעקב אבינו מסמל את ההתחלה של ארבעת הגלויות ביציאתו לחרן. בא בעל הטורים ומדבר בהרחבה גדולה על חלום הסולם. חלום הסולם, יעקב אבינו ישן בהר המוריה, והוא רואה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. מה הוא ראה? יש עשרות מראות נבואה שראה יעקב אבינו במחזה הזה. אני לא הולך עכשיו להביא, מי שירצה יעיין בעל הטורים, מי שירצה יעיין במדרשים, המון דברים שראה יעקב אבינו בשעה הזאת, וכותב בעל הטורים, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו בגימטריה, בבל, מדי, יוון ורומא. זה הראשי תיבות של מלאכי, זה הגימטריה, של מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. פירוש הדבר, שכל מה שהוא ראה, זה הכל מראות שקשורות לארבעת הגלויות, כך הוא כותב, הגימטריה של זה כגימטריה של זה. ראיתי בספרי הקבלה, כותבים, כתוב בפסוק, הנה סולם מוצב ארצה, זה ארבעה דברים שיעקב אבינו נועד לתקן. האות ה' מסמלת את דור הפלגה, ה'. האות סמך של סולם מסמלת את העניין של סדום. האות מ' מסמלת את העניין של מבול, והאות א' של ארצה מסמלת את העניין של אנוש. אז ארבעת הדברים שנדרש יעקב אבינו לתקן בגלות שלו, כשהוא יצא לגלות של 20 שנה, את זה הוא נועד לתקן. בא הרמב"ן בפרשת השבוע שלנו, מביא הרמב"ן, מנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, גם הגודלו של הסולם הזה, מה הגובה שלו? אז הוא מביא מדרש פרקי דרב לזר, פרק למדי. ראה יעקב אבינו, שר מלכות בבל, עולה 70 שליבות בסולם ויורד, עולה 70, אז עד עכשיו יש לך 70 שליבות. ראה שר מלכות מדי, עולה 52 שליבות בסולם ויורד. ראה שר מלכות יוון, עולה 180 שליבות בסולם ויורד. ראה שר מלכות אדום, עולה ואינו יורד. אמר, מה, זה לא יורד? אמר, ריבונו של עולם, הוא נשאר שם קיים? אמר לו, לא, זה אני יוריד אותו. שנאמר, אם תקביע כנשר, ואם בין כוכבים שים קיניך, משם הורידך נאום השם. את זה הקדוש ברוך הוא יוריד, זה מה שנאמר כאן בפרקי דרבי אליעזר. יוצא שיעקב אבינו מסמל את עניין הגולים. בחז"ל, במדרש בויקרא רבה, פרשן חפתת, אומר המדרש, מופיע הפסוק בספר ירמיהו פרק מ"ו. ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תחת. בכל מוצאי שבת, מי שאומר זמירות במוצאי שבת, אומר, אמר השם ליעקב, אל תירא עבדי יעקב. אז זה בנוי על הפסוק הזה, ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תחת. מה הוא אומר? כי הנני מושיעך מרחוק וזרעך מארץ שבים, ושב יעקב ושקט ושענן ואין מחרית. דורשים חז"ל את הפסוק הזה על הגלויות. הוא מדבר אל תירא עבדי יעקב. על מה הוא מדבר אל תירא עבדי יעקב? הוא מדבר על מה? הוא מדבר על העניין של הגלויות. אומר המדרש, ושב יעקב מבבל ושקט ממדי ושענן מיוון ואין מחרית מאדום. פירוש דבר, הוא אמר לה את כל הגלויות, מסומל כאן בעניין הזה כל ארבעת הגלויות. בספר איוב מופיע פסוק, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. הפסוק הזה נדרש על ארבעת הגלויות, ואותו פסוק שנדרש ארבעת הגלויות דורשים חז"ל על הצרות שעבר יעקב אבינו. הצרות של יעקב אבינו. אומרים חז"ל, לא שלבתי מעשיו ולא שקטתי מלבן. ולא נחתי מדינה, ויבוא רוגז, בא עליי רוגזו של יוסף. אז יש לנו כאן ארבעה דברים שחווה יעקב אבינו, ומה שחווה יעקב אבינו זה בעצם הגלויות, כאשר הגלות העכשווית שעליה נדבר בפרשת השבוע שקשור ליוון, זה העניין של לא נחתי מדינה. מה זה לא נחתי מדינה?
דינה, כידוע לכולם, נלקחה לשכם בעל כוחה. בגלות יוון, מה הייתה הגזרה? גלות יוון הייתה שכל אישה שרוצה להינשא צריכה ללכת להגמון תחילה. אז זה המשוואה של הונחתי מדינה ולא המלכות של יוון. ככה קושרים רבותינו בילקוט הרובנים. מי שרוצה לקרוא את זה בהרחבה, מופיע בספר החדש, נעימות יומרו על חנוכה, יש על זה מאמר שלם לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא. טוב, אם ככה, בואו ורבותיי, נלך לפסוק האחרון בפרשה. התחלנו מויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרן על סופי תיבות ארבע כנגד ארבעת הגלויות. בואו נלך עכשיו לפסוק האחרון בפרשה. ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוקים. ויאמר יעקב, כאשר העם מחנה אלוקים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. ישנם אנשים שאומרים את זה בשעה שהם אומרים תפילת הדרך, הם מזכירים את הפסוק הזה. מה זה מחניים? אומר רש"י, שתי מחנות, של חוץ לארץ, שבאו עמו עד כאן, ושל ארץ ישראל, שבאו לקראתו. באו שתי מחנות, אחד יצא איתו מחרן אל תחנת הגבול, ובאו לארץ ישראל לקבל את פניו. שואל המדרש, וכמה מלאכים היו שם? באו מלאכים, כמה היו? 10, 15? אומר המדרש, מחנה של מלאכים זה 60 ריבו. 60 ריבו זה מרגימו עם ישראל 60 ריבו, אותו דבר מחנה של עם ישראל, גם זה 60 ריבו. אז אם 60 ריבו אלה שליוו אותו מחרן עד מעבר הגבול, ו-60 ריבו באו לקבל את פניו, אז כמה היה? 120 ריבו, 1,200,000 מלאכים באו לקבל את פניו, ואומר המדרש שכולם רקדו מסביבו, כך כתוב בחז"ל במדרש, הגיעו המלאכים, ריקוד של 1,200,000 מלאכים מסביבו ליעקב אבינו, כך אומר המדרש. בא הספר דובר ישרים, ואומר, תדע לך, שאת המרכבה מסובבים ארבע כיתות של מלאכים, והראשי תיבות שלהם זה ארגמן. ארגמן, מה הראשי תיבות שלהם? א', זה אוריאל, זה האלף, אחרי זה יש לך ריש, זה רפאל, אחרי זה יש לך ג', זה גבריאל, ואחרי זה יש לך מ', זה מיכאל. הנון מסמל את זה שזה נמצא בשער החמישים, נמצא בשער החמישים, אז זה ארגמן. אז את המרכבה מקיף מה? את המרכבה מקיף ארבעה כיתות של מלאכים, שהראשי תיבות שלהם, דרך אגב, זה גמרא. כשאתה לומד גמרא, שתדע שאתה מוקף בארבעה מלאכים. מה זה גמרא? גבריאל, רפאל, מיכאל ואוריאל. זה מה שיש לך, אלה ארבעת המלאכים שמקיפים אותך. בני עדות אשכנז, לפני שהם הולכים לישון, אומרים קריאת שמע. יש כאלה שנרדמים עוד לפני הקטע הזה, אבל אני מדבר על מי שאומר את זה בעמידה ולבוש עם בגדים, כמו שלומר קריאת שמע, כמו שאתה מקבל אחרון מלכות שמיים, לא עם פיג'מה, עם רגל אחת על הכרית ועין אחת סגורה, מתוך תקווה שתגמור את המפיל בלי לעצור באמצע לפרסומות. מה שנקרא, לומר את קריאת שמע כמו שאתה צריך, ללמוד, ללבוש חליפה וכובע, ולומר קריאת שמע כמו שצריך. אז שם בני עדות אשכנז אומרים את הפסוק, בשם השם אלוקי ישראל, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מלפניי אוריאל, מאחוריי רפאל, ועל ראשי שכינת כל. בני עדות ספרד ראיתי שנוהגים שמניחים יד על המזוזה, אומרים את זה. אני חושב שהבן איש חי כותב כך לומר, כשאדם יוצא לדרך, אז אומרים, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מניחים את היד על המזוזה, ואומרים את זה. כך ראיתי פעם בשם הבן איש חי. בכל אופן, בדקתי בקריאת שמע של בני עדות המזרח, לא מצאתי את זה. אז כנראה שהם לא אומרים את זה, אבל יש שם אומרים מספיק גם לי זה. בכל אופן, יש לנו שם, האשכנזים אומרים את המזמור הזה. אומר הספר, דובר ישרים, המלאך גבריאל ירד עם יעקב אבינו לחרן. למה? כי כתוב בפסוק. וכתוב, ויאמר אליי מלאך האלוקים בחלום. מי זה המלאך שאמר לו? אומר, זה גבריאל. גבריאל ירד איתו, גבריאל שמר עליו, והיה איתו כל הזמן. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, מי מסמל את מידת הדין? מי זה? יהיה אלוקים עמדי מי? גבריאל. אז גבריאל ירד איתו למטה. מי נשאר פה? אם אתה אומר שיש ארבע כיתות של מלאכים, אמרת שהראשי תיבות שלהם זה ארגמן, ראשי תיבות שלהם זה גמרא, ואתה אומר שרק גבריאל ירד איתו, אז מה נשאר? שלוש כיתות של מלאכים נשארו. מי זה? רפאל, אוריאל ומיכאל. הוא אומר יעקב אבינו, כשהוא ראה שהמלאכים באו, הוא אומר, כאשר העם מחנה אלוקים זה. מה זה רעם? ראשי תיבות, רפאל, מיכאל ואוריאל, אלה השלושה שבאו, זה רעם. רפאל, אוריאל ומיכאל, אלה באו. טוב, נפלא ביותר. בא הספר אלפי מנשה, ואומר שגם במפגש הזה הראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו את הגלויות. איפה הראה לו? כתוב, ויפגעו בו מלאכי אלוקים. הוא אומר, ראשי תיבות, יפגעו בו מלאכי אלוקים,
היוד זה יוון, הבית זה בבל, המם זה מדי, אלוקים א' זה אדום. אז גם את ארבעת הגלויות הראו לו, כך מביא הספר אלפי מנשה. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בואו רק נלך עוד נקודה אחת שאומר הספר אלפי מנשה. הוא מסביר על פי זה, כאשר העם מחנה אלוקים זה, איפה הפעם הראשונה שהתורה מדברת על גלויות? הפעם הראשונה שהתורה מדברת על גלויות מופיע בפסוק השני בתורה. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. אומרים חז"ל, והארץ הייתה תוהו זה גלות, בבל, ובוהו זה גלות, מדי, וחושך זה גלות, יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיה, על פני תהום זה גלות אדום. ואחרי זה, ורוח אלוקים מרחפת, זה רוחו של משיח. אומר, זה מה שאמר יעקב אבינו כשהוא ראה את ארבעת הגלויות. יפגעו בו מלאכי אלוקים, שזה ראשי תיבות של יוון, בבל, מדי ואדום, אמר כאשר העם רוח אלוקים מרחפת. אני רואה שאחרי זה יהיה רוח אלוקים מרחפת על פני המים, ובזה תבוא הגאולה במהרה. עד כאן הדברים שכותבים רבותינו. באים חז"ל במדרש, המדרש נמצא בשיר השירים, עוד כמה שעות בעזרת השם נאמר שיר השירים בכניסתה של שבת, ונאמר את הפסוק הבא בפרק ז', שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך. מה תחזו בשולמית? כמחולת המחניים. או, ויקרא למקום ההוא מחניים, כמחולת המחניים. מה זה מחניים? אומר המדרש, ארבע פעמים שובי נאמר בפרשה, בפסוק הזה נאמר ארבע פעמים שובי. שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך. למה ארבע פעמים? כנגד ארבעת הגלויות של בבל, מדי, יוון ואדום. שובי שובי השולמית, כנסת ישראל נקרא בשם שולמית, שתחזור בשלום מן הגלויות. שובי שובי השולמית. באים אומות העולם ואומרים לכנסת ישראל, תגידו, כמה זמן אתם נהרגים לכבודו של הקדוש ברוך הוא? כמה זמן אתם הולכים ומתים לכבודו של הקדוש ברוך הוא? לכן הוא אומר להם, מה? שובי שובי השולמית, ראשי תיבות נוטריקון משלמת למיטה, כך הוא אומר, כמו עלמות נוטריקון על מוות, שנאמר כי עליך הורגנו כל היום. כמה אנחנו יכולים להרג על קידוש השם? כך שואלים אומות העולם. ועד מתי, שואלים אומות העולם, עד מתי אתם עושים לקדוש ברוך הוא מתים על קדושת שמו, ואתם לא מוכנים להיות כמונו? אתה שוויצרי, יש לו בעיה, אחד שגר בשוויץ, מישהו שונא אותו, אחד שגר, אני יודע, בבוליביה, מישהו שונא אותו, מה לא שונאים אתכם? כי אתם יהודים. אומר, בואו אלינו, תהיו כמונו, מה אתם צריכים להיות כל הזמן להרג קדושת שמו? אומרים להם, עם ישראל, כמחולת המחניים, אתם יכולים לתת לנו מחולת המחניים? מה זה מחולת המחניים? אומר המדרש, האם אתם יכולים לעשות לנו מחול שעשו ליעקב אבינו במקום שנקרא מחניים, שמיליון 200 מלאכים רקדו מסביבו, אתם יכולים לעשות? אם אתם לא יכולים לארגן לנו דבר כזה, שיש לך 120 ריבו מלאכי השרת, רוקדים מסביבו של יעקב אבינו, מה יש לנו לבוא אליכם? זה מה שנאמר כמחולת המחניים, החלום הזה, המחול הזה, שרקדו מלאכי השרת מסביבו של יעקב אבינו. עד כאן דברי המדרש בשיר השירים, שם בתחילת פרק ז'. טוב, לאחר שלמדנו את זה, בוא ניכנס בסייעתא דשמיא לליבה של הפרשה, ונלמד כאן משהו, בעבודת השם, בסייעתא דשמיא, הכנה טובה לימי החנוכה הבאים עלינו לטובה. ישנם פסוקים שאתה קורא אותם בתורה, ואתה רואה פסוק בתורה, פסוק פשוט, אין לך אפילו מה לדרוש שמה. פסוק נורמטיבי, רגיל, בלי דרשות, בלי שאלות, פסוק יפה. וחז"ל הקדושים מאירים לך באור יקרות פסוק, שאתה פשוט לא מבין איך ראית את הפסוק קודם. בוא נלמד ביחד בסבתא, יעקב הנה גומר את חלום הסולם, הוא רואה את ארבעת הגלויות שעם ישראל הולכים לעבור, וישא יעקב רגליו ויוצא לדרך. הוא יוצא לדרך והוא מגיע לחרן. מה הוא רואה בחרן? איך שהוא מגיע לחרן, הוא רואה מה? הוא רואה שלושה עדרי צאן יושבים מסביב לבאר. והנה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. מה אתה רואה פה? הוא מגיע למקום שנקרא חרן, יש שם באר, מסביב יש שלושה עדרי צאן עם שלושה רועים, והבאר הזאת משכם שותים כולם, רק אי אפשר עכשיו לשתות, כי יש אבן גדולה על פי הבאר. יש לך מה? פירוש הכי פשוט שבעולם. באים חז"ל במדרש שאומרים, לא, אם אתה יודע שיעקב אבינו חלם על הגלויות, נכון?
אמרת, מחזה הסולם, יעקב אבינו גלויות, בבקשה. והנה, באר בשדה זה בית המקדש, זה נקרא באר בשדה. באר זה מקום המקדש, כידוע לכולם, בשבועות האחרונים שקראנו על הבארות, כותב הרמב"ן במקום, הבארות, אחד קראו לו עסק, השני קראו לו שטנה, והשלישי קוראים לו רחובות. אומר הרמב"ן, שלושת השמות של הבארות כנגד שלושת בתי המקדשות. באר אחד, באר שני, באר שלישי. הוא יקרא למקום הראשון, למחד הרכנה עסק, לשני שטנה, אומר עסק זה הבית הראשון, שטנה זה שנאת חינם, והשלישי רחובות, כך אומר הרמב"ן. יוצא שבאר מסמלת את מה? בית המקדש, כך זה מסמל. יעקב אבינו רואה באר בשדה. מה זה באר מבחינתו? בית מקדש. ומה הוא רואה? שלושה עדרי צאן רופצים עליה. מה זה שלושה עדרי צאן? כנסת ישראל נקראים בשם צאן, שנאמר ואתם צאני צאן מרעיתי, אדם אתם נקראים בשם צאן. אם אנחנו נקראים בשם צאן, שלושה עדרי צאן, מה זה? הכוונה למה? הכוונה לשלושת הרגלים, שעם ישראל עולים לבאר. עם ישראל בא לבאר, זה בית המקדש, כדי להרוות את צימונם. וכשהם מרווים את צימונם, מקבלים יראת שמיים מבית המקדש, כידוע לכולם. מי שעלה לבית המקדש חזר עם יראת שמיים, כמו שמביא הגמרא במסכת בבא בתרא. אז זהו, משם צריבה אבן גדולה על פי הבאר. האבן, כידוע לכולם, מסמלת את היצר הרע. יש אבן גדולה, אבל אתה בא לשם, אפשר, באים לשם, אפשר לגלגל את האבן, אפשר לסלק את היצר הרע. כשאתה מגיע לירושלים, הקדושה שיש בירושלים, אתה יכול לסלק את היצר הרע. יפה מאוד. עד כאן דברי חז"ל בפסוק כל כך פשוט שמופיע כאן בדברי רבותינו. רבותיי, בוא נלמד שלושה ארבעה פסוקים בבת אחת, וננסה להבין מה כתוב כאן. ויאמר להם יעקב, מאין אתם? הוא פוגש שם הרועים, והוא רואה, שואל אותם, אחי, מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו. ויאמר להם, השלום לא? ויאמרו, שלום. והנה רחל ביתו באה עם הצאן. זהו. פסוקים פשוטים, הוא מגיע, אין שלט ברוך הבא לחרן, הוא לא יודע אם הוא בחרן, הוא הגיע לאבו דאבי, מאיפה הוא יודע, אז לא היה מגדלים, מאיפה הוא יודע איפה הוא הגיע. הוא רואה שלושה אנשים בדרך, ווייז אין לו, וגם מצפן אין לו, הוא הולך, הוא רואה שלושה אנשים ליד באר, אומר, סליחה, מה זה פה, מאיפה הגענו, מה זה פה? אמרו, מחיין אתם, חרן אנחנו, אמרו, ברוך השם, חרן יכול להיות מה שקרה אינטרווי שווה ואויבלווי שווה, יכול להיות צבריה העילית וצבריה התחתית, אומר, מי אמר לך איפה אנחנו נמצאים? אז הוא שואל שאלה, אם מכירים את אחד מאנשי המקום, הידעתם את לבן בן נחור, אתם מכירים אותו? בטח, מה זה, מוכר, ידענו, זהו. מוכר למה? לפרקליטות, למשטרה, לרווחה, מה זה מוכר? מוכר, זהו. מה שנקרא, הם מאוד נזרים, השלט לא, לשון הרע לא מדבר אליי, הגיע עד שמה. זהו, מוכר. מה, מוכר למה? טוב, הוא הבין שהם לא רוצים לדבר, כנראה הם נשמעים. במדרש עצמו, הוא שאל אותם עוד כמה שאלות, הם שואלים אותו, תגיד, אתה משועמם, באת להעסיק אותנו בפטפול למילי? כך אמרו לו אנשם. יפה מאוד. ואומר להם, אתם מכירים יעבה מנחור? כן, ידענו, מכיר אותו. השלום לו, הוא בסדר? הוא אומר, כן, הוא בסדר, מרגיש טוב. יופי. והנה רחל ביתו באה עם הצאן. עד כאן הדברים שכתיבם. יש את ההמשך. ויאמר הן עוד היום גדול, לא יהיה תאסף המשקה, השקו הצאן, לא בחרו, הוא נוסף בהם. על מה שהם בטלנים יושבים עכשיו, השעה 14:00 בצהריים, אז השקיעה יש 5 שעות, 7 בערב. מה אתם מסתובבים פה פרזיטים? לכו לעבוד, מה אתם? אתם שכירי יום, לכו לעבוד. אומר הרב מפוניביץ, תאר לעצמך שאתה מגיע לאיזה תחנת מוניות, יושבים שם 5-6 נהגים, שחקים 6-6, ואחד אומר, הלו חבר'ה, כנסו למוניות, תתחילו לעבוד, מה יש לכם אתם, מה זה? הוא אומר, בדרך כלל, הוא היה מקבל בית חלוץ הנעל. אחד היה זורק עליו נעל מרחוק, והיה נגמר הנושא ברגע. הוא אומר, תראה, והם אומרים לו, עוד היום גדול, לא הייתה אסף המקנה, תשמע, רואים, עניינים. מה הם מדברים איתו בכלל? אומר רבי פוניביץ, אתה יודע מה השיטה? הוא פתח ואמר, אחי, מאין אתם? איך אומרים? יא אחי, כך אומרים היום בעברית, נכון? אתה אומר, אחי, אתה יכול להכניס הכל, מה אתה עושה? באותו רגע, אתה אומר, אחי, הוא חושב שאתה מתחלק איתו גם בירושה, אז הוא מוכן. אם אתה אחי, הוא אומר, הכל תזרום, הכל טוב, ברוך השם, אם הוא אחיך, אז הכל נחמד, יפה מאוד. כך אמר רבי פוניביץ. רבותיי, פסוקים כל כך יפים, רלוונטיים, באים חז"ל ואומרים, אדוני, אתה רואה מה שאתה רואה, תהפוך מסך. בוא תראה, יעקב אינו רואה גלויות. ויצא יעקב מבאר שבע 4. חלום הסולם גלויות, הוא רואה הכל גלות. הוא רואה שלושה אנשים יושבים שם, שלושה עדרי צאן יושבים שם. מה הוא רואה? הוא רואה, אמרנו, רואה בית המקדש, הוא רואה גם, יפה מאוד.
הוא רואה שלושה רועים יושבים, הוא ניגש אליהם ושואל, חי מאין אתם? סליחה, הוא שואל אותם, מה אתם עושים פה? ארץ ישראל, מה ברחתם? מה אתם עושים פה בחרן? מה אתם עושים בחרן? תלכו חזרה לארץ ישראל, אומר להם יעקב אבינו. ויאמר להם, אומרים לו, מחרן אנחנו, מחרונו של הקדוש ברוך הוא ברחנו. הקדוש ברוך הוא כעס והחריב את בית המקדש והגלה אותנו. מחרונו של הקדוש ברוך הוא ברחנו. מחרן אנחנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? מה, אתם לא יודעים שאפשר לעשות תשובה? אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. אם יעדים וכתולעה, כצמר יהיו. הידעתם את לבן? אתם יודעים שאפשר להלבין חטאים? מה ברחתם לחוץ לארץ? מה, אתה חושב שזה הפתרון? הפתרון לעשות תשובה זה הפתרון. לא לברוח. לעשות תשובה, תתמודד עם המצב. תעשה תשובה. קדוש ברוך הוא דורש ממך משהו. תברח לחוץ לארץ, אתה חושב ששם תהיה ישועה? תשובה, זה מה שצריך לעשות. הידעתם את לבן, אם תעשה תשובה ותלבין את החטאים, יסור חרון אף. מחרן אנחנו, אתם יש לכם חרון אף. הידעתם את לבן בן נחור, אתם יודעים שאפשר על ידי ליבון החטאים להסיר חרון אף. דעתם את לבן בן נחור, נחור אותיות חרון. אתה יכול להסיר את חרונו של הקדוש ברוך הוא. על ידי תשובה. ויאמרו לו ידענו, כן, אנחנו יודעים שאפשר לעשות תשובה. שואל אותם יעקב, אתם רוצים? הבנתי שאתם יודעים. אתם רוצים לעשות תשובה? השלום לא. אתם רוצים להשלים עם הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אין לו מה להתעסק עם רשעים. מה כתוב בפסוק? אין שלום לרשעים, אמר השם. אין שלום, אומר הנביא ישעיהו. אתם רוצים לעשות שלום? השלום לא. אתם רוצים להתחזר איתו בחזרה, לעשות אותו שלום? ויאמרו שלום. כן, רוצים לעשות איתו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים לעשות שלום? אומר יעקב אבינו. והנה רחל ביתו באה עם אסון, זאת הילדה הזאת שבאה. היא יכולה לעזור לכם להחזיר את עם ישראל מהגלות חזרה לארץ ישראל. היא יכולה לעזור לכם. למה? יכולה לעזור לכם לעשות תשובה ולהחזיר אתכם בחזרה לארץ ישראל. הידעתם את לבן מנחו ואמרו ידענו, השלום לא שלום, רוצים לעשות שלום. והנה רחל ביתו באה עם אסון, הנה בבקשה. זאת הילדה הזאת רחל, היא יכולה בעזרת השם, באה עם אסון. אסון זה כנסת ישראל, היא יכולה להחזיר את הבנים חזרה לארץ ישראל. זה מה שאמר יעקב אבינו. פסוק בתורה עם פשט חדש של המדרש, פותח פתח לכל הפרשה שלנו. ואני רוצה ברשותכם ללמוד את הנושא הזה עם כמה חידושים מפליגים, בסייעתא דשמיא, עד כמה שידנו משגת. רבותיי, ממשיך המדרש ואומר, מה זה רחל ביתו באה עם אסון? שנאמר, כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך ויש כאקוויטר. מה קרה? כי זה מתחיל קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה מענה להינחם, כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך, ושבו בנים לגבולם. עד כאן הדברים. רבותיי, איפה רחל מבכה על בניה? איפה אתה רואה שרחל מבכה על בניה? אתה רואה רחל מבכה על בניה? איפה מצאת? אתה מצא פסוק אחד בתורה. מי שמבכה על בניה זה לאה. היא מבכה. רחל אמנו, לא מצאנו מבכה על בניה. קול ברמה נשמע. שואל הספר שמן ראש, מה הכוונה? שקבלו אותה בשמיים? אז תקרא לזה, קול בשמיים נשמע. למה זה קול ברמה נשמע? כך שואל הספר שמן ראש. טוב, רבותיי, כדי להסביר את הדברים, בוא נחזור על יסודם של דברים. למרות שאמרנו אותם כבר פעם, ואפילו הם טובים, בספר נעימות יומרו על בין המצרים, אבל בואו ממש נאמר אותם בקצרה, כי יש לנו פשט חדש בכל הסוגיה כאן. באמת משהו חדש, או חדש על ציון תאיר. רבותיי, סיפור רחל אמנו והבכי שלה מופיע בפתיחה לאיכה. בפתיחה לאיכה, שם יש שני עמודים שלמים על דו שיח שהתנהל בין ירמיהו לבין הקדוש ברוך הוא. אני לא נכנס עכשיו למדרש, זה מדרש שצריך לקרוא אותו בפנים, מסע ומתן בין ירמיהו לבין הקדוש ברוך הוא, לא נכנס לזה, מי שרוצה יקרא אותו בפנים, דברים נפלאים. אני רוצה לחזור קצת אחורה, לדברים שכתובים בספרו של רבי חיים קניבסקי, מרן שר התורה, טעם הדקרה, בשם ספר שנקרא אוצר המדרשים, הוא מביא דבר נורא, ירמיהו הנביא, היה גדל ביחד עם נבוכדנצר, הוא ונבוכדנצר גדלו באותו מקום. המקום שבו גר ירמיהו הנביא, קראו לו ענתות. אתם זוכרים את ההפטרה? דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים,
שר בנתות, היה גר בנתות. נבוכדנצר היה גר שם, אבל נבוכדנצר היה מה שנקרא בשפה שלנו הומלס. אתם יודעים מה זה הומלס? הומלס זה אחד שיושן ברחוב, אין לו בית. או שההורים שלו זרקו אותו מהבית, או שהוא ברח מהבית. אין לו בית, איפה הוא ישן? ישן בגנים, בחצרות, בבתי כנסת, בכניסה, אין לו בית. מה הוא אוכל? ברוך השם, כל בית כנסת יש כל יום סיום, בסייעתא דשמיא. יש איזה עילוי נשמה, אוכלים, או שלהבדיל הוא עושה בפחי אשפה. בקיצור, הוא הסתובב ברחובות, השם ירחם. עם קרעים בבגדים, חורים היה לו. היום חורים זה שום דבר, זה חלק מהמודה, אבל פעם, מי שהיה חורים היה נקרא מסטול. אבל בכל אופן, זה שלום מסכון, יש לו חורים, בסדר. מי שטיפל בו, נתן לו קצת תשומת לב, היה ירמיהו הנביא, נתן לו תשומת לב. טוב, יום אחד אומר נבוכדנצר, אומר לירמיהו, יבוא יום ואני אהיה מלך על העם, אני אהיה מלך על העולם. נבוכדנצר, ילד, חולם שהולך להיות מלך על העולם. מלך על העולם. בחור הומלס, חושב להיות מלך על העולם. מה קרה לך אתה? בחור כזה, במצב הזה, מקסימום חושב על ארוחת ערב חמה, על מיטה מוצעת עם מסגן. מה יש לו לחשוב? על בגדים נורמטיביים ומקלחת עם שמפו. מה, על מה יש לו לחשוב? הוא אומר נבוכדנצר, אומר לירמיהו, יבוא יום ואני אהיה מלך. הוא אומר, שואל אותו ירמיהו, ומה תעשה כשיהיה מלך? מה תעשה? היה בטוח שאומר לו, אני הולך לבנות עיר שכל ההומלסים יגידו שם. כל ההומלסים. לא יהיה יותר אנשים בלי בית ובלי בגדים, ויהיה אוכל 24/7. אני הולך לפנק את כל ההומלסים, שאלה אם טוב. מה אומר אדון נבוכדנצר לירמיהו? אני אהיה מלך, אני מחריב את ירושלים. מחריב את ירושלים? אין לך משהו אחר לעשות? אומר, מחריב את ירושלים. אומר לו, מה? למה, מה עשתה לך ירושלים? הוא שואל אותו. אני מחריב את ירושלים. אומר, לא הבנתי. אתה מחריב את ירושלים, תחריב, אבל מה עם בית המקדש? אומר, זה הדבר הראשון שאני מחריב בית המקדש. למה אומר לו? אומר, ככה. ככה. אני הולך להחריב את ירושלים, לא יהיה ירושלים. טוב, הוא ראה שהוא מדבר, ירמיהו מדבר איתו, הוא לא משתכנע. שואל אותו, ירמיהו, תגיד, למה אתה נותן לי, חבר שלך? הוא אומר, נותן לך פתק. נותן לך פתק לנבוזר אדם, שיהיה שר הצבא, נותן לך פתק. מה שתבקש להציל מהצהריים והאלך של תשעה באב, תוכל לקחת. כמו מצאנו אצל רחב, איפה ששם החוט עם תקוות שני, זה יישאר, אומר ככה, תבוא, תגיד לו, הבית הזה אל תיגע, החדר הזה אל תיגע, בבקשה. אבל בינתיים, בקיצור, שומע את ירמיהו, אני ראה לו מוזר, אבל עם כל זה הוא הבין, שאם באה כזאת נבואה, כנראה זה משהו משמיים, טוב. עטף את זה בליבו, וירמיהו, כאשר נהיה הנביא ירמיהו, הולך להוכיח את עם ישראל, מוכיח אותם על עבודה זורה, על גילוי עריות, שפיכות סדומים, כל מה שהיה בבית המקדש, כידוע לכולם, שבית המקדש נחרב בגלל מנשה. מנשה העמיד צלם בהיכל בעל ארבעה פרצופים, ואמר לקדוש ברוך הוא, בכל כיוון שאתה תסתכל, אתה תראה אותי. זה מה שעשה מנשה. הלך, העמיד אותו, וחוץ מזה, כל ירושלים מילא מנשה דם מפה לפה. הגמרא אומרת שהוא היה הורג 1,000 אנשים ביום, ובסוף הוא גם שחט את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן עמוס, הרג גם אותו. נו, גם עבודה זורה וגם שפיכות סדומים. זה מנשה. בגינו נחרב בית המקדש. מספר את הגמרא שכאשר ירמיהו הנביא הלך לעודד, לעורר את עם ישראל לתשובה, הם להגו לו, אמרו, לא, הקדוש ברוך הוא לא יחריב את בית המקדש. אין סיכוי. למה? היכל השם, היכל השם המה. הקדוש ברוך הוא יחריב את בית המקדש. הבית היפה הזה יחריב אותו, בית שבנה את השטח שקנה דוד המלך, את הבית שבנה שלמה, ששלמה יושב על כיסא השם, את הבית הזה הולך להחריב. לא יכול להיות. לא יכול להיות. אתה מאיים, זה לא יתקיים. לא, למעשה, באותו יום שהגיע זמן חורבן הבית, ירמיהו לא היה בירושלים. ירמיהו היה בענתות ביום החורבן. היה בענתות, הקדוש ברוך הוא שלח אותו שם לקנות את השדה של הדוד שלו, חנמאל בן שלום, הוא לא היה בירושלים. הוא פתאום רואה שירושלים עולה בלהבות, להבות בירושלים. הוא מהר תפס את הסוס, את החמור, ודהר לכיוון ירושלים. הוא הגיע כבר ירושלים בערה באש. הכל בערה באש, ועומד למוזרדן, ומוציא את כולם ירושלים לכיוון בבל. גלות, השם ירחם. תופס אותם כשבויים, ושולח אותם לגלות. לא יודע, עשרות אלפים, מאות אלפים, כולם יוצאים לגלות. מה המרחק בין ארץ ישראל לבבל? אם הולכים בצורה נורמטיבית, זה 14 יום. מתחילים לומר, ותן תעלו מטר לברכה.
כמה זמן? מרגע שנגמר החג, עד שחוזן אחרו עולה הרגלים. אבל אם אתה הולך במעשות והולכים לאט, אז הולך יותר לאט, לא יודע אם זה לקח חודש, לא יודע, הגיעו לנערות בבל. אומר המדרש בתהילים על הפסוק מהנערות בבל, אומר המדרש, ברגע שיצאו לדרך מירושלים לבבל, עומד שם נבוזרדן והחיילים שלו ומזהיר אותם. מי שיוריד דמעה, אני אכה אותו במכות נמרצות. ואם אתם לא תוקעו, לא תפסיקו, אני אחות לכם איברים. תיאורים נוראים יש במדרש, נוראים. מה עשה נבוזרדן? שוטר מיהו הנביא, תגיד, מה אתה רוצה מהם? מה אתה רוצה? תן להם לבכות, מה אתה רוצה? הם לא עוצרים עכשיו בפינה, בוכים ככה. לא, הם הולכים, הלוך ילך ובחור. מה אכפת לך? תן להם לבכות, מה אתה רוצה מהחיים שלהם? אמר להם, זו הוראה שקיבלתי מנבוכדנצר. אמר לי, אל תיתן להם לבכות. אומר לו, למה? אלוקיהם של אלו אינו עומד בדמעות. הקדוש ברוך הוא, כל השערים ננעלו חוץ משערי דמעה. הקדוש ברוך הוא לא עומד בדמעות. בבקשה, הוא אומר, אל תיתן להם לבכות. הולכים, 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 כל מי שבחה קיבל מכות. כל מי שבחה קרתו לו איברים. הולכים עד שמגיעים לבבל. הגיעו לבבל, אומר להם נבוזרדן, עכשיו תבכו כמה שאתם רוצים, תבכו. שנאמר על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון. שם במקום הזה כל עם ישראל ביחד. מאות אלפי אנשים פורצים ביחד בבכי. בכי שתקוע להם בגרון חודש. חודש תקוע להם בגרון. אתה רוצה לשחרר קצת מהמועקה על הלב, איך אתה משחרר אותה? בכי! לא נותנים להם לבכות, מי שפרץ בבכי לא יכל. חטף מכות, עכשיו אסור לו לבכות גם מהמכות. לא עזר, הורידו להם ידיים עם חרבות. ולא יכלו לבכות, הגיעו לשם עכשיו, תבכו כמה שאתם רוצים. תבכו! ירמיהו חיכה, ראה שכולם נרגעו, חלף יום, יומיים, חודש. עם ישראל נרגע כבר. התרגלו לשבי, התרגלו לגלות. אוסף ירמיהו את כולם ואומר, אחי, שלום לכולם, אני חוזר בחזרה לירושלים. הוא לא, מה? אני חוזר בחזרה לירושלים. פרצו כולם בבכי פעם נוספת, ואמרו לו, אדוננו ירמיהו, על מי אתה מניחנו? לאיפה אתה הולך? אמר להם, רחי, נשארו בירושלים זקנים, נשארו חולים, נשארו יולדות, מישהו צריך לטפל בהם. אתם פה ברוך השם ביחד. מאות אלפי אנשים, אתם תגינו ביחד, תהיו ביחד, האחדות ביניכם. אבל שם נשארו בודדים, מי יטפל בהם, מי ייקח אותם לבתי חולים, יביא רופאים, מה לעשות, צריך לטפל בהם. פרצו כולם בבכי, שנאמר על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו. אני צריך לומר, שם ישבנו ובכינו. גם פעם נוספת בכו. הרים ירמיהו את ידיו למרום ואמר, מעיד אני עליי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכייה אחת, בעודכם בציון לא הייתם גולים. אם פעם אחת הייתם בוכים כמו שאתם בוכים עכשיו, 600 אלף איש, מיליון אנשים בוכים, הייתם בוכים שיפנה את זה, לפני חורבן הבית, לא הייתה גלות. שאמרתי לכם שהולך להיות גלות, אמרת, יהיה גלות? אחד השם ממה, הנה זה קרה. רבותיי, הדבר הזה באמת תמיך להיכנס לגרון שלנו ולשכל שלנו. בימים הנוראים אנחנו אומרים לעצמנו, אילו בכינו בכייה אחת בעודכם ביום כיפור, לא היה קורה מה שקרה. תפילה אחת בכוונה יותר, בתפילה יותר חזקה מעומק הלב, מי יודע, אולי היינו מצילים את כל המצב שלנו עכשיו. זה מה שאומר הנביא ירמיהו, הוא חוזר לירושלים. הוא חוזר לירושלים וכאן אני מתחבר למדרש באיכה, אומר המדרש. הגיע ירמיהו לירושלים, התיישב על אבני החורבן ופרץ בבכי. פרץ בבכי, בספר מכתב מליהו של רבי ללופיאן, הוא מביא שהוא פגש שם את אפלטון, ומביא איתו דו שיח, הוא מביא מספר תורס אוילו. גומר את הבכיות שלו, אומר לו הקדוש ברוך הוא ירמיהו, אתה לא יודע לבכות. לך אצל אברהם, יצחק ויעקב, הם יודעים לבכות. לך לאברהם, יצחק ויעקב, מערת המכפלה, תגיד להם שאני קורא להם, הם יודעים לבכות. הלך למערת המכפלה, אמר אברהם, יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא קורא לכם. מה קרה? אומר, אני לא יודע. מה אתה לא יודע? מה אתה לא יודע? הוא חזל, הוא לא רצה שהם יגידו לו, למה זה קרה בזמנך? למה לא דאגת שזה לא יקרה? אמר, לא יודע. אמר לו, תביא את משה רבינו. הוא אומר, אני לא יודע איפה הוא. תעמוד על גדת הירדן ותגיד, משה, משה, הוא ישמע אותך. עומד ירמיהו ואומר, משה, משה, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. אומר, מה הוא רוצה? הוא אומר, אני לא יודע. מגיעים לפני כיסא הכבוד מי? אברהם, יצחק, יעקב, משה. ארבע, מגיעים לכיסא הכבוד. בא אברהם, אבינו, ריבונו של עולם, מה קרה? אמר, בניך חטאו. לא מתנהגים כמו שצריך, ויש דו שיח על פני שני דפים במדרש
אברהם אבינו עם הקדוש ברוך הוא. חבל, מי שרוצה יקרא דברים נוראים. אני עובר ממש לקטע האחרון במדרש, ממש בסוף המדרש, בקטע האחרון שלו. עמד אברהם ואמר, ריבונו של עולם, בגיל 100 נתת לי בן, בגיל 137 אמרת, קח אותו, תעלה לעולם. לא שאלתי שום שאלות. אמרת לי, הלכתי, לקחתי אותו. 137, ריבונו של עולם, לא תזכור לי זאת, זה לא צריך לך לבניי, חושב הוא לא עונה לו. בא יצחק אבינו, אומר, ריבונו של עולם, בגיל 37, בא אליי אבא, אומר לי, בוא, אני רוצה לשחוט אותך. מה, למה לשחוט אותי? למה, מה קרה? מה אני לא בסדר? אמר, קדוש ברוך הוא אמר, לא שאלתי שאלות, אמרתי, אבא, תקשור אותי חזק שאני לא יזוז, בבקשה, קשר אותי חזק, לא תזכור לי זאת? קדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יעקב אבינו, אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע מה זה לגדל 23 ילדים בבית לבן? 23 ילדים נולדו לי שם. עם כל שבט נולדה תאומה, 11 שבטים נולדו שם. 11 בתאומה, 22, ודינה 23. הוצאתי אותם פרחים, כמו תרנגולת ששומרת על הפרוחים שלה. בבית של לבן, אין שם חדר תשבר, ולא בית יעקב. הוצאתי אותם פרחים אחד-אחד, צדיקים אחד-אחד. כל הבית שלו, של לובון, מלא גשקס, מלא עבודה זרה, טרפים הכל. בנו שלם, לא תזכור לי כזאת לכם על בניי, כוש ברוך הוא לא עונה לו. בא מוישה רבינו מחיבונו של עולם, בגיל 80 קראת לי, אמרתי, קח את ההנהגה. לקחתי את עם ישראל על הכתפיים שלי, כאשר עיסה עומד את היונק, הבאתי אותם לארץ ישראל, לא נתת לי להיכנס. אמרת לי, במדבר הזה תמות, לא תיכנס. הבאתי אותם לארץ ישראל, נמנע בית המקדש. עכשיו החרבת את הבית וגלו בניי. הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. באותה שעה קפצה רחל אמנו לפני כיסא הכבוד. באותו רגע היא קפצה. אף פעם לא הבנתי מה היא קפצה, מאיפה היא הגיעה? מאיפה היא הגיעה רחל אמנו? לא שיש לי תשובה ברורה, אבל ראיתי פעם בספרי קבלה שראש חודש אייר, המילה אייר, כוללת ארבעה דמויות שנמצאים במרכבה. אברהם, יצחק, יעקב, רחל. כך הייתי. המרכבה מורכבת מארבע דמויות האלה. אחר כך הקדוש ברוך הוא לקח את רחל והביא במקומה את דוד המלך. אז דוד המלך הוא רגל רגלי מהמרכבה, אולי יש ביניהם מכנה משותף, אם נספיק נדבר על זה בסוף. רבותיי, אלה הדברים. בא רחל אמנו, אני אומר בקצרה, זה ארוך מאוד, אומרת רחל אמנו, ריבונו של עולם, אתה יודע שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה, ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. וכשהגיע הזמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני. ואני ידעתי שהוא הולך להחליף אותי, הלכתי ומסרתי לבעלי סימן כדי שלא יוכל להחליפני. כאן מה כתוב? לא שיעקב נתן לה סימן, אלא היא נתן לו סימן. כך אומר המדרש. טוב? וראיתי שאחותי הולכת לחופה והיא תתבזה, הלכתי ומסרתי לה את הסימנים. ומה אני שאני בשר ודם, אפר ואפר לא קינתי לצרה שלי, ולא מסרתי על לבושה ולחרפה? אתה, מלך החום וחנון, מפני מה קינת לצרה שלך? מפני מה קינת? החרבת את בית המקדש כמנשך לצלם להיכל? מפני מה קינת לצרה שלך? באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם. שנאמר, כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה. אלה הדברים שרחל אמנו אמרה בדמעות. ריבונו של עולם, הקינת לצרה שלך. זה מה שביקשה רחל. אומר הקדוש ברוך הוא, מיני קולך מבכי, תפסיקי לבכות. ועינייך מדמעה, תפסיקי להוריד דמעות. כי שכר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך ושבו בנים לגבולם. כך מופיע בקצרה, הקראתי לכם את הסוף של המדרש. בא הגאון מווילנה ושואל שאלה. הגאון מווילנה נמצא בספר דברי היומים. לא נלך בקו שלו, הוא הולך בקו אחר. אני רוצה ללכת בקו אחר מהגאון. אומר הגאון מווילנה, ותמיע למילתא. מה זה כי יש שכר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך? זה אותו דבר. זה אותו דבר. מה זה שכר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך? אותו דבר. יש שכר לפעולתך, אותו דבר. ויש תקווה לאחיתך, אותו דבר. ושמה הקדוש ברוך הוא חזר על זה פעמיים. כך שואל הגרו בספר דברי הימים, על הפסוק שם מופיע מילה אחת, פעולתכם, על זה מדבר הגאון מווילנה שם. טוב, רבותיי, נשאיר את זה בצד. כדי להבין מה מתרחש פה, צריכים להיכנס לשתי סוגיות, והסוגיות האלה, בסייעתא דשמיא, נלמד דבר יפה בעבודת השם. דבר ראשון כותב אלשיך הקדוש. הקדוש ברוך הוא קוי ראה דוירוס מראש, הקדוש ברוך הוא שהוא קורא הדורות מראש, ידע שרק בכוחה של רחל, אפשר להחזיר בחזרה את הגלות. אז מה הוא עשה? העמיד לה את ניסיון הסימנים שתמסור לאחותה
כדי שהקדוש ברוך הוא יוכל לגאול את ישראל. כך כותב אלשיך הקודש בפרשת השבוע שלנו. הקדוש ברוך הוא שהוא קורא הדורות מראש ידע שזה מה שהולך להיות, לכן הוא הכין אותה שהרקע לגאולתם של ישראל נמצא במסירת הסימנים. באה הגמרא במסכת מגילה בדף י' ג', אומרת הגמרא, בוא ותראה, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא שומר על צדיקים. מה הוא שומר על צדיקים? לא יגרע מצדיק עיניו. בשכר צניעות שהיה בה ברחל, זכתה ויצא ממנה שאול. ובשכר צניעות שהיה בו בשאול, זכתה ויצא ממנו אסתר. שואלת הגמרא, מה הצניעות? איזה צניעות? מה הצניעות שהיה בה? אומרת הגמרא, דכתיב, ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביהו. שואלת הגמרא, וכי אחי אביהו? ולא בן אחי אביהו, הבן של רבקה. שהרי רבקה הייתה אחות של לבן. אלא שאל יעקב את רחל, מי שבת לי, את רוצה להתחתן איתי? אמרה לו, הן, כן. אומרת לו רחל, אבל דע לך שלא כל כך פשוט להתחתן איתי. למה? יש לך שוור עתידי שקרן. חמיך שקרן, הוא נוכל, והחתונה לא ייתן לחתונה הזאת להתקיים. למה? כיוון שהוא לא ירצה לחתן אותי הקטנה לפני שהוא התחתן את לאה, ולאה אמורה להתחתן עם עשיו, ועשיו לא בא לקחת אותה, אז הוא לא ייתן לך להתחתן. יפה מאוד. שאומר אותו, מה הבעיה? בן אחיהו, אני אחר שלו. אם הוא רמאי, אני גם יהיה רמאי. אין שום בעיה, אחי ואני ברמאות. שואלת אותו רחל, מה מותר? לרמות? שואלת אותו רחל, אומר לה, לא הבנתי, כתוב בפסוק, אם נברתי את הבר, היא מקשת הקל, אם הוא רמאי, אז במידה אחת אותו דבר, אתה מחזיר לו מנה אחת הפאי. יפה מאוד. אמר ליעקב, מה הרמאות, מה הוא יעשה? מה פשוט מאוד. הוא יחליט באיזה דרך כלשהי לחופה, את לאה, אתה לא תיכנס לחופה. טוב. אומר יעקב, מה זה הסיפור? שום דבר, ברגע אחד פותרים את זה. אני נותן לך סימנים, והסימנים האלה נשאר אותך בליל הכלולות, מי שדע את הסימנים, תהיה אשתי. מה, פשוט מאוד. מה כל כך קשה? טוב, מה הסימנים? מה הסימנים? אומר דעת זקנים בעלי התוספות, חלה, נידה, הדלקת הנר. מה שנקרא, בשפת בני עדות המזרח, חינה. חינה, חוגגים לפני החתונה, חינה. זה הדבר הזה, חלה, נידה, הדלקת הנר. יפה מאוד, עד כאן הדברים. טוב, הגיעה החתונה, הגיעה החתונה, ומה עושה? מוסרת את הסימנים לאחותה. מוסרת את הסימנים לאחותה, אומרת התורה, והיא בבוקר, והנה היא לאה. שואלת הרמה, מה? בבוקר לאה? לפני זה הוא לא ידע? אומר, לא, למה הוא לא ידע? כי היא מסרה לה את הסימנים. בא הספר עיון יעקב, ושואל שאלה, אומר, אני לא מבין. איזה צניעות? אתה מדבר איתי חסד, אתה מדבר איתי לא להלבנת פנים, בשכר צניעות שהיה בה ברחל, איזה צניעות? איזה צניעות אתה רואה פה? מה צניעות? בשכר מעשה החסד שעשתה רחל אימנו, אני מבין. צניעות? מה הקשר לצניעות? אומר עיון יעקב, רחל אימנו, היא יכלה לגשת לאבא שלה, אדון לובון, ולהגיד לו, אבא, שלא תחשוב שאתה מכניס את לאה לחופה. יעקב אבינו אמר לי סוד, מי שידע את הקוד הזה, זאת תהיה אשתו. אם אתה תשים את לאה בחופה, הוא ישאל אותה בלילה מה הקוד, היא לא תדע, אתה יודע מה הוא עושה? שולח אותה הביתה. אל תתחיל עם יעקב, תשמע. הוא נתן לי קוד, ובכניסה לבית, עוד לפני שפותחים את הדלת, הוא ישאל אותה, סליחה, מה הקוד? מה הקוד? אומרת, איזה קוד? היא יודעת נקודים, עקודים וברודים, איזה קוד? על מה אתה מדבר קוד? אומרת, לא יודעת הקוד? בבקשה, יוטרן, חזרה הביתה, שלום. וזה הכל, אומר, אל תסתבך. אומר עיון יעקב, אם היה אומר את זה, לבן לא היה עושה את התרגיל הזה. אבל מה? היא הייתה מוציאה מהפה שלה שיש סוד שיעקב אבינו מסר בינו לבינה, וזה לא צנוע. בשכר צניעות שהיה בה ברחל, שלא אמרה ללבן, תשמע, יש לי סימנים, בשכר הצניעות הזאת, תראה מה יצא ממנה. יצא ממנה שאול, ויצא ממנה אסתר המלכה, לכן זה נמצא שם בגמרא, במסכת. מגילה. טוב, עד כאן הדברים. יש עוד ביור של הרשש, יש עוד ביורים. נסתפק בזה. טוב, רבותיי, באים חזל במדרש רבה, פרשת השבוע. לאה תפסה, אומרים חזל, תפסה פלך הודיה, עמדו ממנה בעלי הודיה. יהודה, ויקר יהודה, ויומר צדקה ממני. דוד אמר, הודו להשם כי טוב. דניאל אמר, לך אלוקה אהבתי, מהודה ומשבחנה. זהו, יצא ממנה בעלי הודיה. רחל תפסה פלך שתיקה, עמדו כל בניה בעלי מסתרים. בנימין יושפה, ישפה ואינו מדבר. יודע במחירתו של יוסף ולא אומר מילה. שאול ודבר המלוכה לא יגיד. אסתר, אין אסתר מגד מולדתה ודמה. רבותיי, לא הבנתי. צניעות או שתיקה?
בשכר צניעות שהיה ברחל, או בשכר שתיקה שהיה ברחל? לא מבין, גם הצניעות לא מובן. בא עיון יעקב אומר, יכל ללכת להגיד, בסדר. מה זה שכר שתיקה? איפה היא שתקה? היא מסרה את הסימנים לאחותה, איזה שתיקה? בשכר שתיקה, אתה עושה פלך שתיקה, בשכר השתיקה היא זכתה. איפה, מה אתה רואה פה שתיקה? איזה פלך שתיקה יש כאן? בא הרשש, והוא אומר, שתיקה וצניעות זה אותו דבר. זה אותו דבר, זה אותו דבר. נו, הפרשים אומרים, זה לא יכול להיות אותו דבר. כי בצניעות הגמרא מביאה רק את אסתר ושאול, ובשתיקה מביאה המדרש גם את בנימין, שאול ואסתר. אז זה לא יכול להיות אותו דבר. זה שני דברים נפרדים. איפה מצאנו שתיקה, רבותיי? בואו ננסה להבין בסייעתא דשמיא מה מונח פה. רבותיי, אני רוצה לחזור ברשותכם שתי דקות לחתונה של יעקב אבינו. יעקב אבינו עשה חתונה בליל שבת. ערב שבת הייתה חתונה. ערב שבת. אני זוכר שאמרתי לאבי זיכרונו לברכה בשם הארי כזו, שהחתונה של יעקב אבינו הייתה בליל שבת. הוא אמר, גם אנחנו התחתנו ביום שישי. יום שישי אחרי צהריים, בכפר שלהם, איפה שהם גרו בצ'כוסלובקיה. וגם את חתונה הייתה ביום שישי, אז זה חסכוני גם. ואני מבין שבשלוש וחצי, ארבע עושים את החופה, והולכים הביתה אחר כך, ובערב הולכים סעודה, לסעודה, זה חלק מהסעודת השבע ברכות. התזמורת הייתה מוצאי שבת. מוצאי שבת, הביאו תזמורת, וכולם רקדו בבית הכנסת, וזהו, זה מה שהיה. יעקב אבינו עשה חתונה, אני מספר את זה פשוט בקיצור. הוא מגיע לחתונה, לקטתי חמש מדרשים, עם פירושים של ראשונים ואחרונים. הוא מגיע לחתונה יום שישי אחרי צהריים, הוא בא לחסות את הכלה, כמו שאנחנו מכירים, שהוא בא, אסור לאדם לקדש את האישה, עד שירנה. אומרים המפרשים, על הכיסא ישבה רחל. רחל ישבה שם. אחרי שהוא הלך לחופה בחזרה, הלך אדון לובון ועשה החלפה. שם עכשיו את לאה במקום רחל. לאה בא לחופה, הוא לא יודע שעשו לו מה שנקרא תרגיל החלפה, מגיעים לחתונה, ובחתונה הוא הולך להגיד, הרי את מקודשת. אומר המדרש, אתה יודע מה עשה לבן עד שהגיע? חושך. חושך. ערב שבת הוציא את התקע, אתה חושך. חושך. הם לא היו שם, הגנרטור לא היה. בקיצור, גם לא נתנו הספקה של דלק, אז לא דלק שום דבר. חושך היה. לא, חושך מוחלט. יש חושך? אומר יעקב אבינו לבן, מה זה החושך הזה? אומר, אצלנו בחרן נוהגים לעשות חתונות בחושך. זה לא צנוע, יש אורות, מסתכלים ימינה, שמאלה, עיניו ושוטטות בכל, אומר, זה לא צנוע. פה עושים חתונות בחושך. משם נולד המושג הזה, חתונה כזאת לא רואים. לא ראו את החתונה, חושך, לא. יעקב אבינו מקדש אותה, חתונה בחושך, אף אחד לא רואה מה אוכלים ומה שותים. בקיצור, בלילה לוקח יעקב אבינו, את יעקב, את לאה, הביתה, חושך. בבית שם יש נרות. יעקב לבן פחד, שאם ייכנסו הביתה והוא יראה את לאה, הוא אומר, מי זאת? לא מכיר אותה. מה עשה לבן? הוא נכנס קודם ועשה חושך. אין נרות. נכנסים לבית, ככה, מחזיקים, נכנסים לבית, אומר יעקב, רחל, אולי את יודעת איפה יש פה מגבת, איפה יש פה זה, היא הולכת ככה מחפשת לו, מביאים לו חושך מוחלט. אומר את התורה, והיא בבוקר והיא לילה. למה? חושך, לא ראו שום דבר. יפה. אומרים חז"ל במדרש, אנשי חרן פחדו שיעקב יאשים אותם בשיתוף פעולה עם לבן, ויבוא ויחס עליהם, עם צדיקי לא כדאי להתחיל. אז מה הם עשו? כל החתונה הם שרו לו, לילאה, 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 ככה שרו לו, לילאה, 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 לילאה. לכן נוהגים בני עדות המזרח, מה לעשות? לא, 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 זכר לזה. כן, אני לא צוחק, כך כתוב. זכר לזה. גם אשכנזים עושים, רק לא עושים לא, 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 אבל עושים את זה. איפה הם עושים? לא, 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 לא. למה עושים לא, לא, לא? בום, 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 בום. אותו דבר. הם אומרים לא, לא, לא. רוצים אותו דבר, לחזור. אילאה, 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 להחזיר על אותו דבר. שואל הבן יועדה, אומר, אני לא מבין. אם כולם שרים אילאה, אילאה, אתה ניגש את החופה, חושך, ואתה רוצה להתחתן עם שרה, וכולם שרים לך אסתר, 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 אסתר. מה אתה עושה? אומר, רגע, רגע, אלון, סדר קידוש, יש שתי דקות. מה זה אסתר? מי זה? מה שרים פה? מה? אומר, איך יעקב אבינו לא שר? כולם שרים לו לאה לאה. אומר, איך הוא לא שמע? אומר, הוא פשוט מאוד, הוא סתם את האוזניים. אומר, למה? הוא אומר, נשים שרו אליה אליה, הוא לא רצה לשמוע קול באישה ערווה, אז הוא סגר את האוזניים כדי לא לשמוע שירת נשים. כך כותב הבן יהודה, נדרים נונה אלף עמוד ב'. רבותיי, למדנו? דובר מוירו, לא רצה, יעקב אבינו, עומד בחופה ככה. ראית פעם חתן ככה, עומד ככה? מה לא עושה ככה, אני מבין, אבל ככה? בואו נאמר,
שושב את האוזניים, על מה? לא תשמע שירת ערווה. הבנו למה אפשר לשיר לו אילאה אילאה, זה מה שכתוב במדרש. והיא בבוקר והנה אילאה, שואל אותה יעקב אבינו, למה שיקרת לי? למה? אני קורא לך רחל, את לא רחל, למה אתה? אמרה לו את התירוץ, דיברנו בשבוע שעבר, שכל אחד מהאבות התחתן עם, עם הנגטיב שלו. אז מילא אמר לו, אתה קנית את הבכורה, התחתנת עם לה, בסדר גמור, הכל טוב. רבותיי, לאה אימנו נכנסה לביתו של יעקב אבינו, נכנסה לביתו וילדה, ראובן ושמעון ולוי, שלושה ילדים. הפעם, ילווה אישי אליי, כי ילדתי לו שלושה ילדים, אומר רש"י, ידוע אמהות שמה? שיש ליעקב אבינו ארבע נשים, וכל אחד תילד שלוש. שלוש, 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 12. ילדה שלוש, אומרת לאה, נטלתי את חלקי, הפעם ילווה אישי אליי, כי ילדתי לו שלושה ילדים, יופי, זכיתי. פתאום היא הולדת את יהודה, אומרת לה, הפעם הודית השם, על מה הודית השם? על לוי, את לא הודית? על שמעון לא, על ראובן. מה הפעם הודית השם? שנטלתי יותר מחלקי. שלוש, עכשיו זה ארבע, נטלתי יותר מחלקי. אני רוצה להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. היות והיא אמרה תודה רבה ולא ביקשה יותר, אומרת התורה, ותעמוד מלדת. היא יותר לא ילדה, עצרה מלדת. טוב. ברגע שנולדו ארבע ללאה, בא רחל אמנו ליעקב אבינו, הבה לי בנים, ומה היא מתה אנוכי? למה היא לא באה אחרי שלוש? כי אמרה, קודם שילדה שלוש, זה בסדר, כולם יהיה שלוש. אבל עכשיו שילדה ארבע, זאת אומרת, השתנים פה הסדרים, הבה לי בנים. זאת אומרת, תשמע, תראה מה שקורה. היא הולדת ואני לא הולדת, תראה מה שקורה. תחת אלוקים אנוכי, אשר מנה מלך בבטן. בבקשה, תתפללי, כל בסדר גמור. אומר, תראה, הסבא שלך, אברהם אבינו, התפלל על שרה ממנו. מה הסבא שלי אומר, התפלל, אבל כאשר הוא היה שלא יודעים, הוא לקח את השפחה. לקח שרה את השפחה. אומר, בבקשה, אומר, קח את שפחתי, ויבנה גם אנוכי ממנה. נתנה את בלהה. נולדו שתי ילדים. מי נולד? דן ונפתלי. רואה לאה שהיא לא יולדת, נתנה את שפחתה. מי זה זלפה? מי נולד? מי נולד? גד ואשר. יופי, עכשיו כמה שבטים יש בחוץ כבר? כמה? שמונה שבטים נמצאים כבר בחוץ. יפה מאוד. יום אחד חוזר ראובן מן השדה, מביא איתו דודאים. דודאים. דודאים זה סגולה להיריון, כך כתוב בחז"ל. רואים סגולה להיריון, וילך ראובן בימי כסיכתים, וימצא דודאים בשדה. כותב אבן עזרא, כותב הרמב"ן, אם אתה פותח את העץ של הדודאים, אתה רואה בתוכו פרצוף של אדם, ואתה רואה ידיים ורגליים, זה עץ מיוחד מאוד, יפה מאוד. פעם נתנו שיעור שלם על הדודאים. טוב, בקיצור, הולך ירבה, מביא לאמא של הדודאים. דודאים זה סגולה להיריון. זה לא דבר, כמו הרמב"ן, כמדומני כותב שזה עץ שקוראים לו יסמין, כך הוא כותב, אבל מישהו אמר לי שזה עץ אחר. הוא בא, אמא, הבאתי דודאים, את רוצה ללדת? הנה דודאים בשדה, הבאתי לך. רחל אמנו רואה דודאים, משוועת להיריון, אולי זה יהיה סגולה. תני לי מהדודאים לך, בבקשה, תני לי קצת מהדודאים. מה היא אומרת לה? המעט קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני? מה? לקחת את בעלי, את רוצה עוד דודאים? באה רחל אמנו, את צודקת, אחותי, אחותי, את צודקת. סליחה, סליחה, אלף פעמים סליחה. לכן, הלילה יעקב לא יושן אצלי, הלילה יעקב יושן אצלך. סליחה, סליחה, את סולחת לי, כן לאה, את סולחת לי, סליחה, פגעתי בך, סליחה, הלילה. יופי, לקחה את הדודאים. יפה, מה קרה מזה? מתן כתוצאה מזה נולד יששכר, יפה מאוד. אחר כך נולד זבולון. אחרי שנולד היה כבר עשרה שבטים בחוץ, נשאר שניים. ויזכור אלוקים את רחל. אומרת התורה, הקדוש ברוך הוא זכר את רחל. מה כתוב? וישמע אל האלוקים ויפתח את רחמה. אומר רש"י, ויזכור אלוקים זכר לה, שמסרה סימנים לאחותה. רבותיי, מתי מסרה את הסימנים לאחותה? מתי מסרה את הסימנים לאחותה? לפני מה? לפני 13 שנה היא מסרה את הסימנים לאחותה. 13 שנים לקח לקדוש ברוך הוא לזכור את מה שעשתה רחל אמנו במסירת הסימנים? 13 שנה! היא רואה את אחותה, היא הולדת עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ובילה שתיים וזלפה שתיים, לא אומרת שום דבר, שום דבר, ותקנה רחל באחותה. עכשיו היא אומרת, תשמע, ויזכור אלוקים. עכשיו, אחרי שיש כבר עשרה שבטים בחוץ, ויזכור אלוקים, זכר את מסירת הסימנים. רבותיי, מה יש לחכות כל כך הרבה זמן? מה יש לחכות 13 שנים מהרגע שמסרה את הסימנים עד הרגע שהקדוש ברוך הוא פוקד אותה? היא נפקדה בזכות מסירת הסימנים. מה יש כאן? רבותיי, כדי להבין את הדברים, בואו נלמד דבר נפלא בסייעתא דשמיא. כדי להבין את הדברים, עוד נדבך אחד, ננסה, אם נקווה, נגיע אליו בסוף.
רבותיי, אומרים חז"ל, בשכר צניעות שהיה בה ברחל, זכתה ויצא ממנה מרדכי, יצא ממנה אסתר ושאול. בשכר שתיקה שהיה בה ברחל, שתפסה פלח שתיקה, יצא ממנה בנימין, יצא ממנה שאול ויצא ממנה אסתר. יש שתיקה ויש צניעות. אם זה אחד או לא, בואו ננסה עכשיו לפתח את הנושא. באה הגמרא, סנהדרין צדיק ט' עמוד ב', אומרת הגמרא, וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. אומרת הגמרא, תנו רבונון, והנפש אשר תעשה ביד רמה, אומרת התורה, מן האזרח ומן הגר, את השם הוא מגדף ונחרטה הנפש האם מתוך עמם. זה מה שכתוב בפסוק. מי זה? אומרת הגמרא, מנשה בן חזקיה היה יושב ודורש דרשות של דופי. הוא דרש דרשות נוראות על התורה הקדושה. מה הוא אמר? אמר, וכי לא היה לו למשה לכתוב? אלא, ואחות לא תן תמנע. בשביל מה הוא הוסיף את המילים, ותמנע הייתה פילגש לאליפז? בשביל מה? אתה רוצה לכתוב שנולדה תמנע? ותמנע הייתה פילגש, ואם התורה לא תכתוב את זה? ואם אתה לא כותב את זה, זה לא מופיע בתורה, ספר תורה פסול? מה אכפת לך שהייתה פילגש או לא הייתה פילגש? מה זה מעניין אותך? שואל מנשה. השלב הבא, היה מלגלג על פסוקים בתורה. וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה. אתה יכול להגיד לי בשביל מה התורה מספרת לאיפה הוא הלך? בשביל מה? וילך ראובן וימצא דודאים. וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה. מה אכפת לך? אם זה היה בימי מסיק זיתים, היה בימי בציר הענבים, כתיב בננות או קלמנטינות. מה אכפת לך מתי זה היה? הוא מצא דודאים. הביא את זה לאמא שלו, מה כל כך חשוב? וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה. דרשות של דופי, סתם התורה כותבת דברים, לא צריך אותם. רבותיי, איך קוראים לו? אומרת הגמרא, והנפש אשר תעשה ביד רמה. מה עושה? מגדף את השם. את השם הוא מגדף, ונחרטה הנפש ההיא. המנשה הזה, שהתחיל את הקריירה שלו בתור מגדף, סיים את הקריירה שלו, אתם יודעים איפה? בחורבן בית מקדש. העמיד צלם באחד בעל ארבעה פרצופים, ואמר לקדוש ברוך הוא, תסתכל על העבודה הזרה שלי. הנה, אתה רואה? זה העבודה הזרה שלי. על זה נחרב הבית, התחיל את דרכו במגדף, צחק על פסוקים בתורה. מה צריך לכתוב? תמנע? מה צריך לכתוב? הלך בשדה? מה כתוב כאן? רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים, ראובן בא התורה ללמד אותנו, ראובן הקטן, כמה היה זהיר מן הגזל. לא לקח שום דבר, הלך בימי קציר חיטים, גמרו לקצור, השדות הפקר, כבר אין קומביין, אספו את קולם, הכבישה הכל ריק, אז הוא נכנס לשדה. אחרת הוא לא נכנס. אומרים חז"ל, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין, לא יעשו ממנה. אומרים חז"ל, מה? חנוך לנער, אם אתה רואה שראובן נזהר לא להיכנס לשדה של מישהו מחמת גזל, בוא תקרא פסוק בסוף פרשת מטות, מה כתוב? מה כתוב? ובני גד ובני ראובן היה מה? מקנה רב היה בני גד, איפה מקשו נחלה? בעבר הירדן, למה? שחס וחלילה הכבשים לא ייכנסו לתוך זרות זרים ויהיה גזל. חנוך לנער על פי דרכו! ראובן הקטן, בחרן, הלך לשדה, לא נכנס לשדה, רק עם השדה הפקר. איפה זה משפיע? בערב הכניסה לארץ ישראל, שם זה משפיע, שם. מאות שנים אחר כך אתה רואה, מושרש אצלהם, המידה הזאת של זהירות מן הגזל. אלה הדברים. אז כל פרט התורה רוצה לגלות לנו מה מונח כאן. רבותיי, בואו נראה כאן דבר נפלא ביותר. בא הספר שמן ראש, ואומר דבר נפלא ביותר. אומר הספר שמן ראש, בואו נחלק את זה לשניים. יש חלק אחד שרחל אמנו מסרה את הסימנים לאחותה. זהו. ראתה שאחותה יוצאת לבושה ולחרפה. באה אליה, היא לא גילתה לה שיש סימנים בינה לבין יעקב. כי אם הייתה מגלה שיש סימנים בינה לבין יעקב, זה לא צנוע. מה היא באה אליה? אמרה לה, אחותי לאה, את מתחתנת? אני רוצה ללמד אותך הלכות שצריך לדעת לפני החתונה. זהו. בוא נשב ביחד ונלמד בבית הלכות חתונה. מה? הדלקת נרות, הפרשת חלה ודיני טהרה. היא לא אמרה לה שיש כאן סוד שיעקב אבינו לימד אותה את ההלכות האלה. גם לאה לא שאלה אותה, תגידי, באיזה בית ספר למדת את זה? מה, למדים פה בחרן, יש בית ספר להדלקת נרות, הפרשת חלה וטהרה? היא לא שאלה, היא יודעת, הכל בסדר גמור, לימדה אותה, תודה רבה, הכל בסדר. היא לא אמרה לה שזה סוד שיעקב גילה לה את ההלכות האלה שנחוצות להקמת הבית.
לא אמרה שום דבר. באותו רגע שהיא לא אמרה שום דבר, לאה הייתה בטוחה שהיא מלמד את ההלכות, כמו שאתה מלמד מישהו הלכה, שילד קטן עושה בר מצווה, אתה אומר לו, בוא, תושים קשרים, אתה אומר לו קשור, מה זה סוד? אתה אומר לו, בוא תראה, זה אתה לא קשר טוב, בוא אני אראה לך איך קושרים. אתה מלמד אותו, בסדר גמור, זה דבר טבעי. אתה רואה אדם, לא יודע, אתה מלמד אותו הלכה, יפה מאוד. היא לא חשבה שיש כאן איזה סוד. בשכר צניעות שהייתה בה ברחל, מה צניעות? היא לא אמרה לאחותה, אני מלמדת אותך סודות, אלא מה? הלכות, זה הכל. לא אמרה לה לא סוד, לא סוד בלי, שום דבר, לא סימנים, כלום. הלמד אותך הלכות, את צריכה לדעת. חלק אחד. בשכר צניעות, שאבא ברחל זה החלק הראשון, בשכר שתיקה שאבא ברחל, יצא מן הבנימין, יצא זה, מה קרה? בא רחל אמנו מבקשת דודאים, מה אומרת לה, לאה? מה אומרת לה? המעט קחתכת אישי ולקחת גם את דודאים, לא רק לקחת את בעלי, את רוצה גם דודאים? מה אנחנו היינו אומרים לה? אני לקחתי את אישך? אני? מי הבין לך את אישך על מגע של כסף? אם לא שהייתי מלמד את ההלכות, יעקב היה שואל אותך הלכות, היית יודעת? מה היה עושה? זורק אותך מהבית. אני לקחתי את אישך? אני לקחתי או אני נתתי? מי הביא לך אותו על מגע של כסף? מי? אני? במקום לומר את המילה הזאת, מה היא אמרה? סליחה, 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 סליחה. באמת, סליחה, באמת, אני מבקש סליחה, באמת, את צודקת. אני מבקש סליחה, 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 את צודקת, אני לקחתי באמת, סליחה, בבקשה, קחי דודאים, הכל בסדר גמור. לקחה את הדודאים, לכן נשכב הלילה. מי נולד מזה? יששכר, כך אומרת התורה. מזה נולד יששכר, יפה מאוד. רבותיי, אם ככה, יש לנו שתיקה ויש לנו צניעות. מה הצניעות? הצניעות שהיא מלמדת אצלה את ההלכות בלי להגיד לה שזה סימנים. זה צניעות. היא לא אומרת שום דבר מאיפה קיבלתי, מה קיבלתי. איפה השתיקה? שלאה אומרת המעט קחתכת אישי. מה היא אומרת? את צודקת. מה היא עושה? סוגרת את הפה. בשכר פלך שתיקה שהיה בה ברחל, יצא ממנה מי? בנימין. ויצא ממנה שאול. ויצא ממנה אסתר. כל זה יצא ממנה. עד כאן הדברים. זה מחולק לשניים. בא הספר שמן ראש ואומר חלוקה יפה. רחל אמנו בוכה לפני הקדוש ברוך הוא, אומר רבותו של עולם, אתה יודע שיעקב אבינו אהבני אהבה יתרה, ועבד בשבילי לאבא 7 שנים, וכשאת תביא להחליפני, הלכתי ומסרתי את הסימנים לאחותי, ומה אני שאני בשר ודם עפר ואפר, לא קינאתי לשרה שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילך רחל, בשבילך, אני אחזיר בנים למקומה, מה? לא קינאתי לשרה שלי ומסרתי את האחרונים, ומה אני שאני בשר ודם? לא קינאתי לצרה שלי ולא עשיתיה לבושה ולחרפה. אתה מלך אל חי וקיים. מפני מה קינאתי? מה הקדוש ברוך הוא אומר? בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר. מה? יש שכר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך. יש כאן 2 מעשים. אחד מעשה של צניעות ואחד מעשה של שתיקה. 2 דברים שונים. הצניעות ברגע הראשון של מסירת הסימנים, מבלי לקחת קטע על סימנים. הלכות בלבד. השתיקה שהיא מאשימה אותה, גנבת את בעלי והיא נוצרת את לשונה, איך קוראים לזה? שתיקה, לא אומרת כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, הדבר הכי גדול זה השתיקה בעלילה שהיא באה אלייך ואמר לה, מעט קחתכת אישי, ומה את עשית? סגרת את הפה, לא אמרת כלום. מה נולד מזה? היא שכר. כי יש שכר לפעולתך. היא שכר נולד מהפעולה הזאת, של השתיקה ששתקת. כי השכר לפעולתך על החלק של השתיקה שלא אמרת כלום ונתת את יעקב אבינו, נולד השכר. כי השכר לפעולתך זה על החלק של השתיקה שתפסה פלך שתיקה. אבל יש עוד חלק. מה החלק הנוסף? החלק הנוסף זה הנושא של מסירת הסימנים. מסירת הסימנים, מסרה סימנים ולא אמרה שום דבר, רק לימדה את ההלכות, זה בשכר צניעות שהיה בה ברחל. זה הצניעות, אלה 2 החלקים. בא הספר שמן ראש ושואל שאלה, למה צריך לחכות? 13 שנה עד שזה מגיע. הוא אומר תשובה, אומר את התשובה שלו. הוא אומר הרב, הוא שרען של קץ, בספר שלו תירוץ נפלא. יש הרבה אנשים שעושים דברים טובים. יש להם רגע של התעוררות, מתעורר אצלהם, פתאום משהו, בואו, הלב שלהם מתרומם, עושים פעולה גדולה. מי יעלה בהר השם? עושים עלייה בבת אחת. יש כזה צרה, רחמנא ליצלן, בעם ישראל, שעה קשה, הוא רואה איזה מקום אחד של ישיבה שלא בנוי הבניין,
הוא ניגש לראש הישיבה, אומר, תגיד, כמה עולה לך לסיים את הבניין? אומר, מיליון שקל. ואומר, לזכות, בעזרת השם, הצלחת המלחמה וביאת גואל צדק, נותן לך עכשיו מיליון שקל. הנה, מה המספר שלך? עושה לו ככה, מיליון שקל, אומר, זה כבר אצלך. בראבו. מיד על הרגע, ויעבר. כבר על הרגע אחד, כבר עבר לחשבון שלי. בראבו. מי אמר לך שזה ממשיך? הבן אדם הזה עד עכשיו לא פתח את הידיים. מאז שהוא נולד, זה נשאר סגור. מה קרה עכשיו? מלחמה, רומן, יופי. מי אמר לך שזה הולך? בוא נראה, זה חוזר על עצמו. עוד פעם, עוד פעמיים. רחל אמנו מסרה את הסימנים, מי אמר לך שזה באמת מסחר צניעות? היא עשתה את זה, כי אחרת היה בושה גדולה למשפחה. למה בושה גדולה? אחרי הייתה לאה חוזרת הביתה, באותו ערב, כמה שהיה כותב כל העיתונים, כל החדשות, הבת של לבן נזרקה מהבית באותו ערב, נגמר החתונה, נזרקה הביתה. איזה בושות, איזה בושות. הלכה, נסרה את הסימנים כדי שלא יהיה בושות. מי אמר לך שבאמת זה משהו פנימי? באותו רגע שכעבור 13 שנה, רחל אמנו עומדת בניסיון, זה כבר לא קשור לבושה. כבר לאה נמצאת וכבר ילדה ברוך השם שישה שבטים. ירדה ארבע שבטים. אומרת, בבקשה, תני לי את הדודאים. והיא אומרת, אני מעט כך תכת אישי לקחת, היא סוגרת את הפה. כאן התברר שהמידה הזאת של רחל אמנו היא מידה שורשית. היא לימדה שנמצאת בעומק, במעשה אחד לקדוש ברוך הוא עוד לא נתן, כשהתברר פעם נוספת, התברר שזה חלק ממנה. הם צריכים להמתין 13 שנה, כדי לראות שבאמת המעשה הזה הוא מעשה אמיתי. אחרי שהיא מסרה את הסימנים, והיא באה אליה טפלה בעלילה ואומרת, למה גנבת את אישי והיא סגרה את הפה? לכן הוא אומר, את תזכי לשכר הגדול, כי יש שכר לפעולתך. נולד מזה יששכר, יש שכר לפעולתך. ואז כשיש שכר לפעולתך, יש גם יש תקווה לאחריתך. זה החלק הנוסף שמה? התקווה זה על החלק של מסירת הסימנים. למדנו כאן חלוקה נפלאה. לולי דה מסתפינה, הייתי מוסיף על זה עוד נקודה אחת. רבותיי, אם אתה רוצה לדעת, אם המעשים של הבן אדם הם באמת מבפנים, אתה רוצה לדעת, תמיד תסתכל על הילדים שלו. מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. תסתכל על הילדים שלו. פעמים אתה רואה בן אדם שהילדים לא הולכים בדרך של אבא. לא הולכים. אני לא מדבר בגלל בעיות התקופה. אבא כזה והילדים אחרים. זה סימן שגם האבא לא בדיוק כזה. כי אם האבא היה כזה, היה בברידים של הילדים שלו כל ההנהגות הטובות. מתהלך בתומו צדיק, אומר הפסוק, אשרי בניו אחריו. אם אתה רואה שזה לא הולך, סימן שזה לא אשרי מתהלך בתומו צדיק. סימן שחסר שם מן הספר. אז מה עושים? מאיפה אני יודע אם המידה הזאת של רחל כל כך במידות טובות, זה מידה שהיא לא מגיבה, זה חד פעמי ומעשה נצחי? אומרים חז"ל, בוא ותראה מה היא קיבלה בשכר הצניעות. זה לא היה מעשה חד פעמי. הצניעות הזאת עברה לשאול. ומשאול עברה לאסתר. אתה רואה שזה קו שמוביל את המשפחה. בשכר אחיזה בפלך שתיקה של רחל אמנו שלא הגיבה, בנימין האבן שלו נקראת בשם יושפה. מה זה יושפה? יש פה, יודע במחירתו של יוסף ולא אומר שום דבר. זו המידה שנקראת יוש פה. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו כאן צורה חלוקה אחרת לגמרי. עם אלה הדברים, אני רוצה לומר דבר נפלא ביותר בסייעתא דשמיא על פי זה. מנשה דורש דרשות של דופי. מה הוא אומר? בשביל מה צריך טוב, הילך ובן, בימי קצי חיטים. וימצא דודאים בשדה. תגיד, וימצא דודאים בשדה, מה אתה מבין כל הפרטים? מי צחק על זה? מי היה צוחק על זה? מנשה, אומרת הגמרא, דורש דרשות של דופי. מה? אומר הפסוק. מה הוא עשה? הוא ביזה את דבר השם, כך אומר הפסוק. הוא ביזה את דבר השם, ויוד והוא ביזה את דבר השם, אומרת הגמרא, דבר השם בזה, מי זה? מי זה דבר השם בזה? והנפש התעשה ביד רמה, אומרת התורה, מן האזרח ומן הגר, את השם הוא מגדף וניחתה. מה כתוב בפסוק? והנפש אשר תעשה ביד רמה. ביד רמה. מי זה היד רמה? זה מנשה. מנשה דורש דרשות של דופי, בסוף מחריב את בית המקדש, בגללו נחרב הבית. בגלל הדרשות של דופי הוא החריב. איך נולד הכוח של רחל אמנו להציל את הגזרה של הקדוש ברוך הוא להחריב את בית המקדש? והכוח להחזיר בחזרה את הגלות, בתור מה? הכוח מגיע מרחל אמנו, שם נמצא הכוח. למה? כי היא שתקה בדודאים. אתה מגדף את הדודאים, בשביל מה צריך את הדודאים? מה צריך את הפרטים על הדודאים?
הדודאים של רחל אמנו, הם הביאו מחדש את בניין בית המקדש שאתה החרבת. אתה צוחק על הדודאים, ומה ההפך? מהצחוק שאתה עושה מהדודאים. בא רחל אמנו ולקחה את הדודאים ונתנה לאחותה, תפסה פלך שתיקה, מזה נולד בית המקדש. שמניק הולך מבכי ועינייך מדימה, כשכר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך, אומר השם אין ראש. ואילו זה מסתפין, הייתי מוסיף על זה עוד חתיכה אחת. רבותיי, מי עשה חשבון כדי לא להביא את מנשה לעולם? חזקיה המלך. מי זה חזקיה? האבא של מנשה. הוא לא רוצה להתחתן. צב לביתך, אומר לו הנביא ישעיהו בן עמוס. למה? כי מת אתה ולא תחיה. אומר, מה אתה חושב? למה אני מת? אומר, לא התחתנתי. אומר, למה לא התחתנתי? ראיתי ברוח הקודש שיצאו מני בנים לא טובים. מה אומר לו ירמיהו? מה אומר לו? הנביא ישעיהו בן עמוס, מה אומר לו? בעדי כבשי רחמנה, למה לך? אל תעשה חשבונות! תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. הוא עשה חשבון, נולד מנשה. רבותיי, בא רחל אמנו ולא עושה חשבון. אם אני אתן את הסימנים לאחותי, היא תתחתן איתו. ומה יהיה איתי? ומי אמר שיעקב ירצה להתחתן איתי? אולי יעקב יגיד, גברת, אם אני נותן לך סימנים ואת מעבירה את זה למישהו אחר, לא רוצה להתחתן איתו. ומה הייתה עושה אז? מתחתנת עם מי? עם עשיו. ואמא אומרת, אני לא מעניינתי שום חשבון. אחותי לא תתבזה, בבקשה. אם את לא עושה חשבון, אז זוכרת שכל עם ישראל נקרא על שמך. כל עם ישראל נקרא על שמך. רחל מבכה על בניה. מי? על יוסף ובנימין? בניה זה כולם. כל הילדים נקראים בני רחל. מאיפה אנחנו יודעים? אדם שפחד מעין הרע, מה הוא אומר? ענה מזרעה יוסף קטינה. למה אתה מיוסף? אני יודע שאבא שלך הוא מזבולון. למה אתה אומר ענה מיוסף קטינה? כי כל הילדים נקראים על שמו של... על שמו של רחל אמנו. לכן מה? ענה מזרעה יוסף קטינה. כל הצאצאים שקוראים לזה יוסף הצדיק. למדנו מכאן שהכל שייך למה? למידת השתיקה של רחל אמנו. זה המידה, היא לא עשתה חשבון. ייקח אותי עשיו, לא ייקח את עשיו, לא משנה שום דבר. אני עושה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה, ולא עושים שום חשבונות. יוצא שהדודאים הם המסמלים את מה? הם מסמלים את הכוח של רחל אמנו, את מידת השתיקה שבזכות השתיקה אומר הקדוש ברוך הוא, כי יש שכר לפעולתך על השתיקה ששתק ללאה אמנו, ולא הגבת על זה שאמרה, מה? המעט קחתך את אישי, שתקת. את תהי זאת שתזכי בעזרת השם לעורר החמש המים. הפה הזה שידע לשתוק בשעת מריבה, הוא הפה שיפתח בפני הקדוש ברוך הוא, ואת התפילה שלו הקדוש ברוך הוא ישמע. מי ששותק, אומרת הגמרא במסכת חולין, כל הבולם פיו בשעת מריבה, אומרת הגמרא, עליו העולם עומד. שנאמר, תוי לארץ על בלימו. שני אחיות, מילה אחת הייתה מפוצצת את כל היחסים שבין רחל אליה. רחל אומרת, את צודקת אחותי, באמת סליחה, איזה צודקת, מה, אני עשיתי משהו? בגלל שאני צנועה ולא אמרתי לך שזה סימנים, לימדתי אותך את ההלכות בלי להגיד כלום, לכן את ככה יכולה לרדת עליי, לכן ככה את יכולה לבשל, לבייש אותי, המעט כך תכת תישאר. אומר, לא, חס וחלילה, אני אסגור את הפה, לא אמית כלום. בשבילך רחל, על השתיקה הזאת של הפה הזה, השתיקה הזאת תיתן לך אפשרות לפתוח את הפה לפני הקדוש ברוך הוא, ולהגיד, ריבונו של עולם, אם אני לא קינאתי לצרה שלי, ולא הוצאתיה לבושה או לחרפה, לא רק בחתונה, גם לא הוציאה את לבושה או לחרפה, כשאמרה לי המעט כך תכת אישך, סגרתי את הפה ולא הוצאתי אותה לבושה או לחרפה, אתה מלך אל חי וקיים, מפני מה קינאת לצרה שלך? אומר הספר שמן ראש, קול ברמה נשמע, קול ברמה נשמע, זה כנגד הרמה של מה? אומרת התורה על מנשה, והנפש אשר תעשה ביד רמה. הוא עשה ביד רמה ואמר דרשות של דופי על הדודאים. הוא אמר דרשות של דופי על הדודאים. בא רחל אמנו וסגרה את הפה שלה. קול ברמה נשמע, בשמיים שמעו את הקול של מה? רחל מבכה על בניה, למה שמע את הקול? כי היא סגרה את הפה, שום דרשות של דופי, שום מילה של אלבון, סגרה את הפה, לכן היא זכה שהפה שלה נפתח כלפי שמיה. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אלה הדברים. נחזור בחזרה לתחילת הפרשה. אומר יעקב אבינו, למה אתם בחרן? מחרונו של הקדוש ברוך הוא ברחנו. הידעתם את לבן בן החור, אתם יודעים שאפשר לעשות תשובה ולהלבין חטאים? ותהפכו את החרון
מנחור, מחרון. ואמרו ידענו, אנחנו יודעים שאפשר לעשות את זה. יפה, השלום לא, אתם רוצים לעשות איתו שלום, הוא שלום. והנה רחל ביתו בא עם הצון, תנהגו במידה הזאת של רחל אמנו. אתם רוצים שהקול שלכם ישמע, שמע, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. תשמור את הפה שלך, אל תלבין אף אחד, תדע לנצור את לשונך מדבר מרמה. שהפה שלך יהיה פה נקי. פה נקי שלא פוגע באף אחד, פה נקי שלא מעליב אף אחד. פה שמקבל אלבונות וסותם, שומע אלבונו ושותק, עליו עומד העולם. פה כזה יכול לפנות הקדוש ברוך הוא ולבקש. אומר יעקב אבינו בחרן, הידעתם את לבן בן החור ואמרו ידענו, והנה רחל ביתו באה עם הצון. היא יכולה להחזיר אתכם מן הגלות. היא תחזיר את הצון. כל ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. הבכי שלה מתקבל לפני הקדוש ברוך הוא, לא עקידה, ולא גידול הילדים בבית לבן, ולא משה רבינו 40 שנה. רחל אמנו היא בשתיקה שלה, בצניעות שלה, זה היכולת שלה להתגבר על כל המכשולים ולהביא את עם ישראל בחזרה מן הגלות. עם אלה הדברים, בואו נקרא קטע בזוהר. הזוהר נמצא בפרשת וישלח. אני אומר אותו בתרגום ללשון הקודש. אומר רבי יויסי, למה יעקב אבינו הציב מצבה על קבורת רחל? כך הוא שואל. כדי שלא יתכסה מקום קבורת רחל עד יום שעתיד הקדוש ברוך הוא להחיות מתים במהרה. כמו שנאמר, אם יימצא בקבורת רחל עד היום, עד תחיית המתים. רבי יהודה אומר, עד אותו יום שתחזור שכינה מן הגלות יחד עם ישראל, תשרה שכינה באותו מקום של קבורת רחל. השכינה שורה שמה, במקום קבורת רחל. כמו שנאמר, ויש תקווה לאחיתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם, שם היא יושבת. וזו השבועה שנשבע הקדוש ברוך הוא לרחל אמנו, שעתידים בני ישראל שישובו מהגלות, לעמוד בציונה של רחל ולבכות שם, כמו שהיא בכתה על גלותם של ישראל. ועל זה נאמר, בבכי יבואו ובתחנונים מובילם, וכתיב כי אשכר לפעולתך, ובאותה שעה עתידה רחל אמנו הולכת בדרך הישר, לשמוח עם עם ישראל ועם השכינה. עד כאן דברי הזוהר פרשת וישלח. רבותיי, אני רוצה ממש בשתי דקות. בזמן מלחמת ששת הימים, שנת תשכ"ז, היה שוחרה ירושלים, הייתי ילד קטן, ישבנו במקלטים, ובבניין שלנו היה מקלט, היו שמו שקי חול בכניסה, עמדנו מאחורי שקי חול, מי שזוכר את הזמנים ההם, במקומות שלא היה שקי חול, עשו שוחות, שוחות עשו, היה הזקה, כמו שעכשיו אומרים, נשכב על הרצפה, פעם היו אומרים, כנס לשוחה, יש הזקה, אנשים נשכבו לתוך הבורות, היה שם זה, זה מה שהיה פעם. נכבשה ירושלים, נכבש כלב רחל, מערת המכפלה, איזה שמחה הייתה. רב חיים שמואלביץ זצ"ל נסע לקבר רחל. נסע בקבר רחל, מצבת קבורת רחל נמצאת שם. המצבה הזאת הייתה, הוא ניגש לקבר רחל, שם את היד שלו ואמר, רחל, הקדוש ברוך הוא אומר לך, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה. ואני, רב חיים שמואלביץ, מבקש ממך, אל תפסיקי לבכות, תמשיכי לבכות עד שיהיה הגאולה. אל מיני קולך מבכי, תבכי ותבכי עד שתגיע הגאולה. כי כתוב שהשכינה יושבת שם, בקברה של רחל אמנו, והיא תצא ביחד איתו לגאול את ישראל, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל אנחנו לומר, אנחנו הקטנים כאן מהשיעור היקר הזה, לפנות לקדוש ברוך הוא ולומר, ריבונו של עולם, אנא ממך, שמע קולה של רחל אמנו גם בעת הזאת, שרחל אמנו לא תפסיק לבכות, נפנה אליה מכאן לרחל אמנו. רחל, בבקשה אל תפסיקי לבכות, זה הזמן הכי טוב לגאול את ישראל, זה הזמן לגאול את ישראל. על גלות ישמעאל כתוב, יצמח משיח השם. נגמר מזה יצמח, כך כותב הפרק הרב לזר, פרק כ"ח. גמרנו את מלכות בעזרת השם מרצון, שכולם, בעזרת השם, כולם ימחקו שם בעזה, ולא יישאר מהם שם ושארית, ומזה יבוא משיח צדקנו. בבקשה, בבכי יבואו ותחנונים מוביליהם, בעזרת השם, מה שנאמר, ויש תקווה לאחיתך, ושבו בנים לגבולם. מי לא חווה את החוויה הזאת שבויים? תראו איזה, איך הם מתנהגים, החיות אדם האלה. תסתכלו, אתם רק מסתכלים מה שקורה, חיות אדם. יש רב אלחונן וסרמן, בכויבת שיעור עם פסוחים, עוד נון ה. אני מכיר לכם. איתה בגמורה אירובין, זה גם בשבת אינו בא, אם יש תחום מלמעלה מעשור.
משיח לא בא, אליהו הנביא לעבור גולת ישראל, בשבת, וקשה! תשמעו שאלה שאומרים, חון ומסה מן השם יקום דמו. דוודאי כאשר יבוא אליהו הנביא, ימצא הרבה שבויים. זה בן חון ומסה מן. הוא יבוא, ימצא הרבה שבויים. איפה? בעזה. בטולקרם. אתה איפה שם אתה? איפה? ימצא הרבה שבויים. ומה? בידי אקום, אצל המחבלים. אשר בבואו, הוא יבוא לשם, הוא ישחרר את השבויים. ולמה לא יבוא בשבת משום פיקוח נפש של שבויים? שואל רבי נחמן וסרמן. שבויים נמצאים שם, זה פיקוח נפשות, סכנת נפשות. למה לא יבוא אליהו הנביא בשבת? למה לא יבוא משיח צדקנו בשבת? ישחרר את השבויים, פיקוח נפש! שואל רבי נחמן וסרמן. נמצאים במצב כזה של פיקוח נפש, של 200 אנשים שנמצאים, 250 אנשים נמצאים שם, תינוקות, ילדים, נשים, מי יודע איך הם יחזרו בכלל. רחל אמנו, לך יש את הכוח. לך יש את הכוח ושבו בנים לגבולם. לך יש את הכוח להחזיר את הבנים למקומם. על הדרך הזאת צריך לבקש מרחל אמנו עוד בקשה, שביקש כבוד קדושת האדמו"ר מקלויזנבורג, זכר צדיק לברכה. הוא אמר לרחל אמנו, ושבו בנים, לא רק הבנים שנמצאים בשבי. יש ילדים שירדו מן הדרך, ולא הולכים בדרך השם. עזבו את הדרך של האבא ושל הסבא ושל הדוד ושל הדודה, ופרחו דרך אחרת, תפרוק מעליהם, עול מלכות שמיים ועול מצוות. עזבו! עזבו והלכו בשבי ביצר עכשיו. ריבונו של עולם, ושבו בנים לגבולם, תחזיר גם את הילדים האלה בתשובה שלמה. תחזיר אותם ושבו בנים לגבולם. זאת הבקשה של רחל אמנו. ואנחנו מן המקום הקדוש הזה, רוצים לפרוס לרחל אמנו. בבקשה, אל תניחי לרגע. זה העת הכי גדולה, עם ישראל מוכן, עם ישראל כל כך נמצא בקרבת אלוקים עכשיו, כזו קרבת אלוקים ליטוב, זה הזמן שבעזרת השם יפתחו הלבבות, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, זה השעה שהגיע הזמן שישלח הקדוש ברוך את מי שיח תתקנו. אני רוצה ברשותכם באמת עוד דקה אחת. כולנו יודעים שיש חובה להודות לקדוש ברוך הוא ברבים, ככה אומרים, עולים לתורה ואומרים הגוימל, מודים לו ברבים. השיר והשבח לחי העולמים, אנחנו אומרים. חוץ מזה, לפני שאומרים ברכת הגוימל, זה בני עדות המזרח, אומרים, הללויה, עודי השם בכל לבב, בסוד ישרים וידע. ככה אומרים. מה אומרים באזור קובזיים בתהילים? יודו לה השם חסדו ולפני אותיו לבני אדם, וירוממו במה? בקהלם ובמושב זקנים יעללו. צריכים להודות ברוב עם. הודעה פרטית, להגיד נשמת כל חי, כל אחד יכול להגיד. מזמור לתודה, כל אחד יכול להגיד. אבל יש חובת תודעה בציבור. זה חובת תודעה. לא צריכים לעבור ימים, לא צריכים לעבור נהרות, לא צריכים להיות במדבר. אפשר להודות לקדוש ברוך הוא ברבים. על לידת ילד נוסף. ברוך השם, בסייעתא דשמיא יש ילד שהוא לא יכול להגיד עליך קדיש, אבל הוא הקדיש בעצמו. מה? ברוך השם, בסייעתא דשמיא יצא אתמול ספר חדש. נעימות יומרו על ימי החנוכה, פלוס מאמרים גם על ט"ו בשבט ועשרה בטבת. אני רוצה בעזרת השם, דבר ראשון, להודות לקדוש ברוך הוא על הנס הגדול, ברוך השם, החלק החמישי מנעימות יומרו על המועדים, ישנם בעזרת השם עוד כמה חלקים בדרך. להודות לקדוש ברוך הוא על מה שעשה איתי חסד, חסד מאוצר מתנת חינם, לא מגיע לי שום דבר. קדוש ברוך הוא הכל נותן מאוצר מתנת חינם, אבל אסור להגיד תודה רבה בלי לבקש. מה לבקש? כמו שלאה עמדה מלדת. בבקשה ריבונו של עולם, כשם שזכיתי לסיים את הספר הזה בתודה מיוחדת לרב פוזן, שבעזרת השם ערך את הדברים מתוך הכתבים שלי על הספרים, על הפרשיות, ערך את הדברים בסייעתא דשמיא, ולהודות לקדוש ברוך הוא על העבר ולבקש על העתיד. כשם שזכיתי לסיים את הספר על חנוכה, כך יזכה בעזרת השם לסיים את הספר על ימי ספירת העומר ועל חג השבועות ועל חג הסוכות ועל עוד כמה וכמה ספרים, אולי גם פרקי אבות ועוד חומשים פירושים על התורה, וכה ייתן השם וכה יוסיף בעזרת השם, שנזכה שעל ידי הספר הזה יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ונזכה בעזרת השם למלא הארץ דעה את השם כמים ליד מכסים, ויתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, עד שנזכה לראות בעיני בשר ושוב השם ציון במהרה בימינו אמן. אמן. רבי חנניה בן עקיבא רצה הקדוש ברוך הוא